דורית, תפתח את הכנס ותיתן לנו סקירה של הפעילויות שלה, אבל אני ברשותכם רוצה להקדים שאלה לדורית. לפני כ-10 שנים נוהל קרב גדול במשרד האוצר, שמעטים שמו אליו לב בשל קרבות סוערים יותר ומושכי תקשורת יותר. הקרב התנהל בין אהוד אולמרט וסטנלי פישר לביני כחשב כללי. הקרב היה על הריכוזיות בבנקאות הישראלית. הטענה שלי הייתה שאסור להפריט את הבנקים אך ורק בשיטה של גרעיני שליטה. אסור לאפשר מצב שבו כל המערכת הבנקאית נתונה בידי 3-4 משפחות, 5 משפחות, לא משנה, בריכוזיות מלאה, ללא אפשרות להשתלטויות עוינות, ללא אפשרות של ביזור, כאשר בניגוד לכך, רוב הבנקים הגדולים, רוב המוסדות הפיננסיים הגדולים, בכל המדינות המערביות, אינם בעלי גרעין שליטה. כלומר, הבעלות היא מבוזרת בשוק ההון, כאשר לאף אחד אין שליטה, אף גורם יחיד אין שליטה. ברקע לכך, היא העובדה שהמינוף בגופים הפיננסיים הוא הרבה הרבה יותר גדול מהמינוף המעשי בחברות ציבוריות אחרות, מה שמייצר בעיות סוכן קשות, ניהול, מה שנקרא OPM, Others People Money, בפרט כאשר אנחנו מדברים על 3-4 גופים שמרכזים עשרות אחוזים מההון הפיננסי של הציבור. משרד האוצר לדורותיו, מסיבות אלו ואחרות, אני לא אמנה אותם כרגע, התנגד לרעיונות הללו ודרש, וכך גם עשה עד לכהונתי, למכור את הבנקים אך ורק בגרעיני שליטה, במכרזים לגרעיני שליטה, והקרב בתקופתי התנהל על בנק לאומי, האם למכור גרעין שליטה, או לבזר את המניות, למכור אותם, לחלק אותם לציבור, למכור אותם לציבור בבורסה, לא משנה כרגע, העיקר שלא תהיה, לא יהיה גרעין שליטה, בא בעת במקביל, שינינו, זה עוד בתקופתו של נתניהו כשר האוצר, את פקודת הבנקאות, יישמנו את תיקון מרני, שהומלץ כמה שנים קודם לכן ונחסם בכנסת על ידי בעלי עניין, מה שמלמד שרגולטור טוב גם צריך לפעמים גם לגלות יצירתיות במאבקים הפרלמנטריים, לפעמים, לא תמיד. בכל מקרה, הצלחנו להעביר את התיקון שמקנה כלים נאותים לפיקוח על הבנקים להתמודד עם מצב שבו אין גרעיני שליטה. היום, בתום המאבק הזה ולאחר כמה שנים, אנחנו רואים שבנק לאומי באמת הצלחנו להפריט אותו ללא גרעין שליטה. בנק דיסקונט, שכן הופרט עם גרעין שליטה, ניצל את תיקון מרני, תיקון 13 לפקודת הבנקאות שהעברנו, וגרעין השליטה בו בוזר. והיום יש לנו מצב שבו בגדול חצי מהמערכת עם גרעיני שליטה, חצי מהמערכת ללא גרעיני שליטה, נקרא לזה עם שלטון מנהלים, ושתי השיטות מתחרות אחת בשנייה. כמו שאמרתי, בעולם המערבי, לגבי הבנקים הגדולים, זה אפילו לא כך. רוב הבנקים המערביים, 90% לפחות, הגדולים, הם ללא גרעיני שליטה בכלל. זאת אומרת, אין אפילו תיחור בין שתי שיטות. לעומת זאת, במערכת הביטוח, הדבר הזה לא נעשה. היום כל החברות הביטוח נשלטות בגרעיני שליטה, ריכוזיות מאוד מאוד גדולה, כמובן שהבעיה הזאת היא רלוונטית ככל שיש ריכוזיות, זאת אומרת אם היינו בסיטואציה שבה יש עשרות בנקים או עשרות חברות ביטוח, הסוגיה של גרעיני שליטה כן או לא הייתה פחות משמעותית. אבל במצב שבו הריכוזיות היא כל כך גבוהה, והעוצמה של חברות הביטוח היא כל כך גדולה, ומהלכים כמו ועדת שטרום, שאני כמובן תומך בה, להפריד את חברות כרטיסי האשראי, מה שיקטין את הבנקים ואולי יחזק את חברות הביטוח עוד יותר, ויגדיל אולי עוד יותר את הדומיננטיות היחסית שלהם בינן לבין הבנקים. בסיטואציה הזו, ככל שיש לדעתי למפקח הזדמנות להכניס את השיטה של ללא גרעיני שליטה גם לחברות הביטוח, יבורך. אני אישית רואה את אחד מהישגיי הגדולים בתפקיד שלי כחשב כללי, בכך שהצלחתי להכניס את שיטת ללא גרעיני שליטה למערכת הבנקאות. אני אשמח, דורית, ברשותך, אם בדברך גם תתייחסי לסוגיה הזו, כיוון שהיום על הפרק
יש לך את ההזדמנות לפחות ביחס לכלל ביטוח. בבקשה, דורית. נחמד להגיע לקריה, במיוחד לראות את ההתפתחות שלה. החלטנו כבר שאווירה נעימה, יותר נחמדה מאשר גבעת הקפיטול, אבל כל אחד יעשה את תפקידו, ואחר כך יחזור לאן שהוא יתחיל ממנו. מה שאני רוצה לעשות בבוקר הזה, ואני אתייחס כמובן לשאלה שלך, לא אשאיר אותה ללא מענה, זה הפרזנטציה כאן מורכבת משני מרכיבים עיקריים. אחד מהם זה איך אנחנו רואים את תפקידנו, תפקיד אגף שוק ההון באוצר, המטרות שלנו, היעדים שלנו, מה אנחנו מתכווננים לעשות ב-2016, וסקירה של מה שנעשה ב-2015, ואיזשהו קונקלודינג, איזשהו סיכום מסוים. אני עומדת בראש האגף שוק ההון, ביטוח וחיסכון במשרד האוצר, חלק ממשרד האוצר, אחראים על ההסדרה של תחום החיסכון הפנסיוני והביטוח, ואני תוך כדי הפרזנטציה גם מתייחס לנושאים השונים שבהם אליהם אנחנו מתייחסים. קצת לגבי חזון, יעדים ואסטרטגיה, נכנס לפני 2.5 לתפקיד, וכמו כל מנהל חדש שמגיע למקום, אז הוא שואל מה אנחנו עושים, מי אנחנו וכו'. זה נשמע אולי בנאלי, אבל אני חושבת שזה קורה כמעט בכל מסגרת עסקית או איזושהי מסגרת. וישבנו יחד האנשים וחשבנו, אוקיי, מה החזון שלנו, למה אנחנו מתכווננים? אנחנו נקראים אגף שוק ההון, מה זה אומר שוק ההון? אני אתייחס לזה בהמשך. והחלטנו שהחזון שלנו זה להבטיח לכלל הציבור את היכולת להשיג ביטחון פיננסי בתחומי הפעילות השונים שעליהם אנחנו מפקחים. לא אמרנו מבוטחים. כי מבוטחים זה אחרי שהחלטת, אחרי negotiation וכיוצא בזאת, החלטת להיות מבוטח, אז אתה מבוטח. אבל יש תקדם לביטוח, ולכן התייחסנו לכלל הציבור עצמו. זה החזון שלנו, יעדי העל שלנו, זה קידום התנהלות הוגנת, שקופה, אחראית של כל הגורמים בשוק. השוק זה כל השחקנים. היצרנים, הערוצי הפצה, המתווכים למיניהם. הבטחת מוצרים הוגנים, שקופים וזמינים. וזה לא דבר של מה בכך. אני לא יודעת אם זה באז שנוצר בשוק, פוליסת ביטוח היא מסמך משפטי, היא מורכבת, מעט אנשים קוראים אותה, אוקיי? מעט אנשים יודעים מה קורה שם, אוקיי? ומעבר לפוליסה, הפוליסה שבמש נותנת את הכיסוי, התפתחו תוספות שונות, שאנחנו קוראים לזה גורמים מסיכים, שמאוד מקשים על השוואה בין פוליסות שונות. ולכן, למרות שיש עליי ביקורת בנושא הזה, אנחנו מאוד מעדיפים פוליסות אחידות. פוליסות אחידות שנותנות את עיקר הכיסוי, כל חברה נותנת את אותם כיסויים, ואז אפשר לבוא ולהבחין ולבדל בין רמת שירות, בין מחיר, אבל לא צריך להתעסק, אבל זאת נותנת להיות שירות כזה או אחר, ואני אמשיך, אני ארחיב על זה בהמשך. הגברת התחרות בכלל, אוקיי? של מוצרים, של שחקנים, הגברת המודעות הפיננסית. חינוך פיננסי גם זה איזשהו אישיו של השנים האחרונות, לא רק בארץ, גם בעולם. המודעות הפיננסית של הציבור היא נמוכה. ופערי המידע בין הציבור לבין אותם אנשים שמתעסקים בפיננסים, שיוצרים מוצרים פיננסיים, היא רבה מאוד. ואנחנו מנסים לכוון להעלות את המודעות הפיננסית של הציבור, שבכלל נמנע מלהיכנס לנושאים הפיננסיים, בעיקר פנסיה, פנסיה, שם ארכאי, ארוך, מתישהו זה יגיע, סבא וסבתא או משהו בדומה לזה, הם פנסיונרים, כלומר, לאנשים יש רתיעה בכלל מלהתעסק בנושא הזה, ויש משמעות, ואני אראה אותה כאן, כמה שיותר מהר, ככל שנכנסים לעולם העבודה, להתחיל להיות מדועים בנושא הזה. אז כל נושא של חינוך פיננסי, הוא אתגר מאוד גדול, והוא לא פשוט, גם המחקרים האקדמיים מראים שמאוד מאוד קשה להביא אפילו את האפגרייד המינימלי. ולכן, לבוא ולהגיד, אוקיי, נתנו מודעות פיננסית לציבור, וגם אנחנו מאוד שקופים, הכל שקוף, אוקיי? והציבור לכן יכול לבחור, אני חושבת שזה פרש שצריך לשכוח ממנו. גם אם ניתן את כל השקיפות לציבור, הציבור לא יודע לבחור. כי רמת המודעות הפיננסית שלו נמוכה, ובאמת הוא גם לא, הוא לא רוצה, אין לו עניין לעסוק בזה. ולכן אנחנו בגישה של לתת דברים שהם יותר מבושלים, גם אם יש פה החלטות דטרמיניסטיות שלנו כמפקחים, שאנחנו אומרים, זה המוצר, זה תעשה, זה הכיסוי שיהיה, לא יהיה כיסויים אחרים, אוקיי? זאת גישתנו שלנו. והדבר האחרון זה שיפור הממשל התאגידי, חברת ביטוח, קרן פנסיה, קופת גמל, אנטיטי עסקי, אנחנו רוצים לשפר את הממשל התאגידי בחברות האלה, את ההתנהלות שלהם, ואת היציבות של הגופים המוסדיים, ואני מדגישה עוד פעם, יציבות זו מטרה, אבל היא מטרה שנועדה להבטיח שחברת הביטוח תעמוד במחויבויות שלה למבוטחים, היא לא מטרה פרסה,
וגם כשאתם רואים את זה בליין של המשימות, היעדי על שלנו, היא לא הראשונה במעלה. היא באה לתת את היכולת לחברת הביטוח לעמוד בהתחייבויות שהתחייבה למבוטחים עצמם. המשימות האסטרטגיות שלנו שקבענו אותן ל-2016, אחת מהן זה צמצום הריכוזיות בחיסכון הפנסיוני. החיסכון הפנסיוני היום כמעט 97% מקרנות, מתחום הפנסיה עצמו מוחזק על ידי חמשת החברות הגדולות. החברות היותר קטנות, בעיקר בתי השקעות, עובדים כבר שנים רבות בתחום הזה של פנסיה, לא הצליחו להשיג יותר מ-3%. הריכוזיות הזאת היא מטרידה אותנו, גם אם התחרות הקיימת מביאה היום להוזלת מחירים, אוקיי? הדמי ניהול הם במגמת ירידה לאורך השנים בכל אחד מהמוצרים, הרבה יותר חזק כמובן בתחום הפנסיוני, אבל גם בקופות הגמל, אנחנו היום בדמי ניהול בקופות גמל, שהיו ערב ועדת בחר, כי אחרי ועדת בחר הם הייתה קפיצה מאוד גדולה. אז כן, יש תחרות במחירים. אנחנו מוטרדים מהריכוזיות באספקט נוסף שהוא יותר משקי, והוא אולי קבלת החלטות מוטעת של מעט מאוד גופים, אוקיי? של גופים שהיום עושים השקעות, וגם אשראי לעסקים גדולים, ומחר גם אשראי לעסקים קטנים, וגם אשראי קמעונאי. אז הריכוזיות כספים, אני אראה קצת נתונים, אני אדבר על נתונים, היא מאוד דרמטית, ולרכז אותה במספר קבוצות קטן, אנחנו חושבים שזה לא יציב ברמה משקית. וגם כמובן, שתחרות על המחירים שהיא בסדר, יכולה להיות יותר מבסדר. הנושא האחר זה הגברת הפיקוח על הנכסים הפנסיונים. הגופים הפנסיונים היום מנהלים 1.4 טריליון שח. אוקיי? זה היקף עצום. זה מהווה היום 40% מסך הכל נכסי הציבור. נכסי הציבור זה בסביבות 3.3%. פקדונות הבנקים זה 27% או 28%. מה שיש עוד בנכסי הציבור זה השקעות ישירות של הציבור ויש קרנות נאמנות. כלומר, 1.4 כבר טריליון שח, זה כבר יותר גבוה מהתמ"ג. קצב הגידול של הנכסים הפנסיונים, זוכרים פנסיה חובה. קצב הגידול של הנכסים הפנסיונים הוא כ-10% לשנה, ואם ניקח בין 7% ל-10% לשנה, ואם ניקח את הפנסיה עצמה, קרנות פנסיה עצמן, אוקיי? הגידול שם הוא קרוב ל-25%, בין 20% ל-25%. כלומר, הכספים האלה גדלים בקצב הרבה יותר גבוה מהצמיחה במשק, ולכן היקף הנכסים האלה גדול על השוק הישראלי. הוא גדול על השוק הישראלי, אוקיי? ואם הוא גדול על השוק הישראלי, הוא צריך, לא בגלל שהוא גדול על השוק הישראלי, גם לטובת פיזור סיכונים, לצאת לשווקים אחרים, ולא רק בשוק בישראל. אז כן, הגורמים המוסדיים יוצאים, המנהלים יוצאים הרבה מאוד לחול, וזה נכון ברמת ניהול סיכונים, אוקיי? לבוא ולפזר גיאוגרפי, וגם נכון, כי אין כאן מענה לביקוש להשקעות, לכסף הגדול הזה שנכנס לשוק. עכשיו כשאני אומרת, הגברת הפיקוח על הנכסים הפנסיונים, למה אני מתכוונת? אנחנו לא מתערבים במה להשקיע. כמעט ואין מגבלות השקעה, מעט מאוד. כלומר, אנחנו לא באים ואומרים, אסור במדינה כזאת, מעט, אוקיי? או לא בנכס כזה, או בפרמטרים כאלה ואחרים. אנחנו לא, וגם לא נלך לשם. אבל מה שאנחנו כן רוצים, זה לצמצם את הפער שקיים בינינו בפיקוח לבין השוק עצמו. שוק תמיד יותר מהיר מפיקוח, מכשירים חדשים, מוצרים חדשים וכו'. ועוד פעם, לא תשקיע או לא תשקיע. אנחנו רוצים להבטיח שהליכי קבלת החלטות השקעה נעשים באופן נכון, ושהתמחור של הסיכונים מתאים, כלומר, שלקחו את הסיכונים, העריכו אותם, והתמחור עונה סיכוי סיכון, אוקיי? מסוכן, צוע יותר גבוהה, פחות מסוכן, צוע יותר נמוכה. ולכך הכוונה שלנו בהגברת הפיקוח על הנכסים הפנסיונים, אין כוונה כמובן לבוא ולהתערב בהחלטה, אבל אנחנו אמיתית אחראים על שוק ההון, כי זה שוק ההון. השקעות של הגופים הפיננסיים זה שוק ההון הישראלי, ולכן אנחנו רוצים לראות שזה נעשה נכון בפודנט ווי, שיש מספיק משאבים בגופים, אנליזה, מחשוב, מודלים וכיוצא בזאת, כדי להבטיח קבלת החלטות נכונה של השקעות. הנושא האחר שהתחלנו בו ב-2015, אנחנו צריכים לסיים אותו, וזה לא פשוט לסיים אותו, זה גיבוש מדיניות כוללת בתחומי הייעוץ הפנסיוני והתיווך בביטוח. בין הציבור לבין היצרנים יש מתווכים למיניהם, תבחנים למיניהם. התבחנים האלה זה סוכני ביטוח, יועצים פנסיונים, בנקים, גורמים שונים שעושים את התיווך האלה, מנהלי הסדר. גם המעסיק הוא גורם מאוד מרכזי.
כי בגלל, אני ארחיב על זה בהמשך, מאחר והידע הפיננסי של הציבור הוא מאוד נמוך, אוקיי? וזאת הפרשה של עובד ומעביד, יש משמעות מאוד גדולה למעסיקים עצמם, ולכן מאוד חשוב לנו לנטרל אם יש ויש ניגודי עניינים. התחלנו בזה, זאת אומרת, התחלנו בזה, העברנו בחוק ההסדרים, אני אתייחס עוד מעט, אנחנו צריכים להשלים את הנושא הזה, וקידום הדיגיטציה בגופים המוסדיים, בגופים המוסדיים וגם באגף עצמו, וגם זה סלוגן של התקופה האחרונה, הדיגיטציה, אבל זה נכון, אוקיי. זו לא תופעה שאופיינית לשוק הישראלי בלבד, השוק הישראלי בתחום הזה הוא מפגר בתחום האוטומציה, דיגיטציה, יותר מפגר מערכת הבנקאית, גם בעולם, אוקיי, אז אנחנו לא חריגים, אבל אני חושבת, יש לזה משמעות מאוד גדולה, לפתח את הנושא הדיגיטלי בגופים, וגם בפיקוח שלנו, ביכולת הפיקוח שלנו, זה יעזור לנו לפקח בצורה יותר נכונה. אנחנו בוחנים עכשיו את החזון הדיגיטלי שלנו, ואנחנו גם נבחן אם אנחנו צריכים לעשות הקלות שונות ברגולציה, כדי לאפשר את החזון הדיגיטלי. סתם לשם דוגמה, פקסים, כמה אנשים יש להם פה פקס? בכל הדברים אבל של המוסדות הפיננסיים, עדיין הפקס נמצא. מי משתמש בפקס, אוקיי? עכשיו, אז נושאים, זאת אומרת, יש נושאים שהם מאוד קלים, יש אולי נושאים שיותר כבדים, אבל דורשים התייחסות ובכוונתנו לתת לזה דגש. אנחנו חושבים שזה יכול לתרום לתחרות, זה יכול להוריד ניגודי עניינים. אם יש תבחנים באמצע, אז אולי אפשר להגיע ישירות לציבור. ואני חושבת שהדור המילניום, הוא עובד באמצעים האלה, יותר קל לו, ואז אם זה מה שיחבר אותו לחיסכון, הראשון או השני בחשיבותו שהוא ייצור במהלך חייו, אז אני חושבת שיש לזה משמעות גדולה. אז אלה היעדים שלנו לשנת, המשימות שלנו לשנת 2016, ואני רוצה לעבור על מה נעשה ב-2015, ואני אתחיל עם הנושא של החיסכון הפנסיוני, כי זה הייתה המטרה העיקרית שלנו בשנת 2015, קביעת מדיניות חיסכון פנסיוני ויישומה. ואנחנו פה מסתכלים על ה-life cycle, על כל מעגל החיים של החוסך עצמו, החוסך לפנסיה, משלב ההצטרפות, לשלב הצבירה, כשהוא צובר את הנכסים, ולשלב הפרישה, אין לנו הרבה פורשים, אבל זה ילך ויגדל, כן? סך הכל הילודה שלנו יותר גבוהה מאשר באירופה, אבל גם היא הצטמצמה הקלות. אז בשלב ההצטרפות לחיסכון פנסיוני, הסדרנו את נושא ההצטרפות, איך מצטרפים לקרן, איך מידע שצריך להעביר, מתוך כוונה גם, להביא לסטנדרטיזציה בהצטרפות הזו, מתוך, בין היתר, שזה יהיה גם הסיס לכל נושא ממשק מעסיקים שאנחנו מובילים בימים אלה. כלומר, סטנדרטיזציה בשוק, שפה אחידה, רשומה אחידה, מידע מלא שנדרש, אוקיי? מידע מלא שידי הגופים המוסדיים, כי אין את המידע המלא הזה היום. לקוח לפעמים הוא לקוח של מי? של החברה, של הסוכן. כל הנושא הזה, הסדרנו אותם בהגדרת הרשומות, ואנחנו היום ביישום של זה, שזה לא פשוט, כי זה פרויקט מאוד מורכב, הוא פרויקט טכנולוגי מורכב, אבל אנחנו במקום הזה, כי אנחנו חושבים שזה חיוני לשוק הזה. הנושא של השוואת שיעורי הפרשה. מי מכם שעובד מכיר חוזי העסקה שבאים ואומרים, אם תלכו ל... אתם יכולים לבחור ביטוח מנהלים, ביטוח מנהלים, ההפרשה היא 18 ושליש, אם תלכו לקרן פנסיה, ההפרשה היא 17 או משהו בדומה לזה, ואנחנו ביקשנו לנטרל את ההטייה שיכולה להיות בשיעור ההפרשה, של המעסיק למכשיר כזה או אחר שלא בהכרח הוא משרת את הדרישות של הפרט עצמו, אוקיי? לא בהכרח מה שהוא רוצה הוא ביטוח מנהלים, אבל שם מפרישים לו יותר מאשר לקרן פנסיה. אז מה הוא יעשה? הוא קח את ה-18 ושליש הזה וילך לביטוח מנהלים שאולי לא עונה לו על הדרישות שלו, ולכן בתיקון 12 שעבר בסוף שנה שעברה, ביקשנו להשוות את שיעורי הפרשה כדי שלא תהיה הטייה. לא אמרנו כמה, מעסיק יכול להחליט כמה הוא רוצה, מה החברה שהוא נותן, אוקיי? אבל היא יחידה, היא יחידה לכל מוצר, היא יחידה לבד גמל, היא יחידה לקרן פנסיה, והיא יחידה לפוליסת ביטוח. התיקון 12 עובר בימים אלה תיקונים, כי הלשון המשמעות שלו, שזה לא כל כך נורא, אבל המשמעות שלו הייתה בעצם על הקיימים, על ההסכמים הקיימים, להעלות את זה לתקרה המקסימלית, ולכן בהסכמה של המעסיקים וההסתדרות, הוחלט... את ההפרשה הזאת להביא ל-17.5%, זה תוספת של 0.5% של המעסיק, תוספת של 0.5% של העובד עצמו. מה שאני רוצה להגיד לגבי שיעורי הפרשה, הם לא נמוכים בישראל. גם בהשוואה בינלאומית של ה-OECD, 17.5, 18.5, במגזר הציבורי זה 20.3, זה לא מעט כסף, זה הרבה אפילו, אוקיי? מה כן?
יש לנו רובד בסיסי נמוך, הביטוח הלאומי נמוך, וכשאנחנו מסתכלים על סך הכל הפנסיה שצפויה לפרט כשהוא יפרוש, היא מורכבת מהרובד הראשון ומהרובד השני. אנחנו מפקחים על הרובד השני בלבד, אוקיי? יחד, ביחד, הם מביאים לשיעור תחלופה נאות. שיעור תחלופה זה היחס בין הקצבה של פורש לבין ההכנסה האחרונה ערב הפרישה. 70-75% גם במידה בינלאומי, זה שיעור הכנסה, שיעור הולם, הוא כמובן פונקציה של הנחות שונות, כן? משיכת הפיצויים, התשואה שתהיה בשוק, אוקיי? רצף עבודה, אבל אם אנחנו לוקחים שאדם עובד פרק זמן של 35 שנה לפחות, או משהו בדומה לזה, התשואה עדיין 4% הממוצעת לאורך השנים, למרות הריבית המאוד נמוכה היום במשק, משיכת פיצויים של פחות מ-50% או משהו בדומה לזה, אנחנו יכולים להגיע לשיעור כיסוי, יחס תחלופה, של 70-75%. תקנונים אחידים, אמרתי שאנחנו חסידים של אחידות, כי אנחנו חושבים שברגע שהמוצר הוא אחיד, אוקיי? אז כל מה שנשאר לכם זה להתמקד בשלושה פרמטרים עיקריים, ורק בהם צריך להתמקד. אחד מהם זה הדמי ניהול, כמה אתם משלמים דמי ניהול, על ניהול הנכסים שלכם, ככל שתשלמו יותר דמי ניהול, זה יפגע לכם בחיסכון הפנסיוני. שתיים, התשואה שמושגת, ככל שהתשואה יותר גבוהה, יהיה לכם חיסכון פנסיוני יותר גבוה. ושלוש, זה השירות, שהוא פרמטר ערכי, ואנחנו מפרסמים אותו כבר שנתיים, רמת השירות, מי משרת אותי בצורה טובה יותר, לפי זה אני בוחר. אז אין פרמטרים שונים שיש בתקנון, שבהם אומרים, אבל כן, אבל אני נותן לך עוד איזשהו אלמנט שהוא זניח, אין לו ערך מוסף, והוא רק מבלבל את קבלת ההחלטות שלך. אז זה בשלב ההצטרפות. בשלב הצבירה, הצטרפנו לפנסיה, לפוליסת ביטוח, לקופת הגמל. אנחנו בשלב הצבירה, מפרישים כסף כל חודש וחודש, הרבה כסף. 80 מיליארד שח נכנסים לשוק הזה בשנה. כלומר, הזרימת כספים מהפרשות לקופות הגמל, לפנסיה, לביטוחי המנהלים, היא כ-80 מיליארד שח. הרבה מאוד כסף, כל אחד ואחד מאיתנו, בהתאם לשכר שלו, הוא מתחיל לצבור את החיסכון העתידי שלו. האם כולנו, פרופיל הסיכון שכולנו אותו דבר, האם כולנו צריכים לעמוד באותו תיק השקעות? האם בחור צעיר שלפניו אופק של 35 שנה, או יותר אפילו, האם הוא יכול לתת בסיכונים גבוהים יותר, אשר אדם שהוא בן 60, והוא עוד שנתיים או עוד 5 שנים פורש? אז התשובה שאנחנו חושבים שהיא לא, הנושא הזה הובלט מאוד במשבר 2008, במשבר הכלכלי של 2008, ששם פתאום הייתה ירידה חדה מאוד בשווקים. אנשים שהם קרוב לפרישה, הם נפגעים בצורה מאוד מהותית, כי אין להם את פרק הזמן של 2009 ואילך לבוא ולתקן את משברים שיש בשוק ההון. עכשיו, שוק ההון הוא סיליקלי, הוא תנודתי, העבר מראה, נכון שדברים משתנים במידה מסוימת, אבל העבר מראה שתשואות בשוק ההון לאורך זמן הן תשואות חיוביות ואפילו נאות. גם הקופות שלנו, קרנות הפנסיה, עשו עד לשנה האחרונה ממוצע של 5-6 שנים האחרונות בין 6% וחלקן אפילו 7%, שהיא תשואה מאוד יפה. כן, זה נבע בין היתר מירידת שיעור הריבית שהביא רווחי הון, אבל בכל שנה יש משהו כזה או אחר. זה מה שיצרו. כן, הריבית היום היא מאוד נמוכה ומאוד אתגרי להגיע לתשואות האלה, וכנראה ש... וראיתם, ב-2015 התשואה הייתה כ-3%, 2.5-3%, אז אנחנו במשחק קצת אחר, אבל האם ככה נהיה לאורך 30 שנה? אני אישית חושבת שלא. ולכן מה שביקשנו פה, סליחה, זה להתאים את ההשקעות לפרופיל הסיכונים של האנשים על פי גיל. כלומר, כשאנשים יותר צעירים, עד 50, לזה אנחנו קוראים אנשים יותר צעירים, פרופיל הסיכונים, פרופיל ההשקעות שלהם יהיה מסוכן יותר, כלומר יכול לשאת סיכון גבוה יותר, מאשר פרופיל תיק ההשקעות של מישהו שהוא בין 50 ל-60, או 60 ל-65, או פנסיונר, אוקיי? כדי לא לחשוף את האנשים האלה, פנסיונרים, שזאת ההכנסה שלהם, ומזה הם חיים לסיכונים של שוק ההון. לא אמרנו ולא הגדרנו מה זה חסר סיכון, או בעל סיכון גבוה, או בעל סיכון בינוני, או סיכון נמוך. זה כל אחד מהיצרנים, מהחברות עצמם, צריך להחליט על מה מייצג מבחינתו סיכון, אבל הוא חייב לבדל את תיק ההשקעות בין שכבות הגיל השונות, ואם מישהו מכם שמו אותו במסלול פחות מסוכן, אבל הוא רוצה ממש מסוכן ויודע מה הוא רוצה, אז הוא בהחלט מוזמן לפנות לגוף המוסדי ששייך אותו
באופן על פי his discretion, על פי השיקול דעת שלו לקבוצה של ה-60 ומעלה, ויבקש לבוא לקבוצה עם רמת סיכון יותר גבוהה, כי אולי יש לו נכסים אחרים שמבטיחים לו את הפנסיה. אבל בגדול, אנחנו ביקשנו מהגופים להחליט עבור העמיתים, מה תיק ההשקעות שמתאים להם על פי שכבות הגיל. זה המודל מותאם גיל. ניוד מקדמים, פוליסות ביטוח היותר ותיקות עד 2000 ו... לא, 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 לא עד 2001, יותר מאוחר. לא, חבר'ה, מקדמים מובטחים, אל תנחשו, אוקיי? ב-2013 נאסר, או 2012, נאסר על חברות הביטוח למכור פוליסות ביטוח עם מקדמים מובטחים. מה זה מקדם מובטח? זה פקטור שבא, ובעצם לוקחים את החיסכון, מחלקים לפקטור, יש לכם את ההכנסה. עכשיו, הפקטור הזה התבסס על לוחות תמותה, שלא ייצגו את, באמת את תוחלת החיים שהתעדכנה. ולכן, מאחר וזה מבחינתנו היווה סיכון לחברות הביטוח, אבל לא לחברות הביטוח, היווה סיכון למבוטחים עצמם, כי חששנו שחברות הביטוח לא יוכלו לעמוד בהבטחה הזאת, כי תוחלת החיים התארכה, הפקטורים האלה באו ולקחו תוחלת חיים של 15-18 שנה או משהו בדומה לזה, היא הרבה יותר גבוהה היום, ולכן ביקשנו להפסיק למכור פוליסות מקדמים מובטחים, דרך אגב, לא נהוג בעולם, אוקיי? זה המצאה ישראלית. ברגע שהפוליסות האלה הפסיקו למכור אותם, העניין בפוליסות האלה איפשהו פחד בלשווק אותם אם מקדמים מתעדכנים בהתאם לתוחלת החיים, ואז נשארה אוכלוסייה בתוך חברות הביטוח שהיא אוכלוסייה שבויה, כי אין עליה תחרות, אי אפשר למכור מקדמים מובטחים, ולכן במקרה גם דמי הניהול שלה עלו והנחות שונות והטבות שונות שהיו שם בוטלו, והמצב הזה חשבנו שהוא לא נכון להשאיר אוכלוסייה שבויה, ואפשרנו ניוד של מקדמים, כלומר, אם אתה עם פוליסה עם מקדם מובטח בחברת X, אתה יכול לעבור עם אותו מקדם לחברת Y, עם איזשהו מנגנון, כלומר, לא הגדלנו את מספר הפוליסות, אבל את אותה כמות של פוליסות מקדמים מובטחים, אפשרנו לניוד. בינתיים אין הרבה קופצים, כלומר, אין הרבה חברות שזה חדש יחסית, שקופצות והן רוצות להציע, כי זה מטיל עליהן מעמסת הון לעמוד בהתחייבות כזאת, אבל יש אחת או שתיים שמבקשות עכשיו אישור לפוליסה הזאת. אז ניסינו לשחרר את האוכלוסייה השבויה הזאת, כדי שגם היא תוכל ליהנות מתחרות על המחירים. הנושא אחר זה חוסכים לא פעילים, וזה אלמנט מאוד חשוב, אוקיי? בשוק יש היום כמעט מספר זהה של לקוחות פעילים ולקוחות לא פעילים. הלא פעילים זה קרוב למיליון. שוק העבודה היום שונה. אנשים מחליפים מקומות עבודה. זה לא נכנסנו בגיל 25 ופרשנו בגיל 67, כמו ההורים, 65 או משהו בדומה לזה, אנשים מחליפים מספר מקומות עבודה. פנסיה היא חובה, לכן כל מקום עבודה פותח לכם תוכנית, אוקיי? ואז אנחנו מגיעים למצב שלכל אחד ואחד מאיתנו יש לפחות, לא לפחות, יש לו תוכנית אחת פעילה בלבד, בהנחה והוא לא עובד במקומות שונים, אוקיי? תוכנית אחת פעילה ויש לו תוכניות לא פעילות, כי הוא עבד פה והוא עבד שם, הוא עבד אצל מעסיק א', ב' או ג', ואנחנו הוטרדנו מהנושא הזה, וגם אתם צריכים להיות מוטרדים. אחד, כי לא בהכרח אתם יודעים איפה הפוליסה, איפה הפנסיה שלכם נמצאת. אתם קצת מאבדים שליטה. אתם גם אפילו, אתם, חלקכם אפילו נותנים ערך לזה שפתחו לכם אפילו בתור מלצרים. פנסיה או משהו בדומה לזה. אתם אפילו לא רואים את זה כאיזשהו ערך או נכס. חלקכם אפילו לא יודעים שזה קיים. שתיים, אתם מאבדים את כוח המיקוח שלכם. כי אם הייתם מצטרפים את כל הכספים האלה ביחד, יכולתם לבוא ולהתמקח על דמי ניהול, על תנאים אחרים, ושלוש, הכיסוי הביטוחי שלכם יותר יקר. ולכן מה שאנחנו עושים, מכרגע ואילך, מי שמצטרף לקרן פנסיה, קרן פנסיה עצמה, תשאל אותו, ואם הוא לא יודע, היא תבדוק עבורו, מה הקרנות הלא פעילות שלו, ותזרים את זה, את הכספים, כן, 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 ותזרים את זה, אלא אם כן, אתה תבוא ותגיד, אבל אני לא רוצה, אוקיי? אבל מעט מאוד אנשים באים ואומרים, אני לא רוצה, חובה. והכסף הזה יוזרם לקרן הפעילה. ואז תשאלו, אבל מה קורה עם כל אלה שעכשיו לא מחליפים מקום עבודה? אז מה שקורה איתם, אנחנו אצלנו מרכזים את התעודות זהות של כל החוסכים למיניהם, ואנחנו ניתן את המידע הזה לקרנות הפעילות, תהיה הזרמת כספים והקרנות הלא פעילות לפעילות. כך שכל הכסף הזה של כל אחד מכם יתמקד בקרן הפעילה שלו, ובפעם הבאה שתבואו מקום עבודה, אז זה כבר, הדבר הזה יהיה בילט-אין, כשתצטרפו לקרן פנסיה, תוכלו להעביר, לא תוכלו, הקרן המקבלת אתכם, תעביר את כל הכספים הלא פעילים שלכם לקרן הפעילה. בירוקרטיה בזה היא עצומה. נכון, אבל עדיף לעשות בירוקרטיה עצומה שתסתיים בפרק זמן מסוים, מאשר להשאיר את זה ככספים עבודים.
חבר'ה, הר הכסף שלנו, שהוא מיליארדים רבים של כספים, אוקיי? עדיין, יש שם, למרות שהוצאנו את זה כבר ב-2013, אוקיי? עדיין יש חשבונות 30% בלבד מהכסף הזה, אותר זוהה או דברים כאלה. את צריך לעשות את זה. אין סיבה שלא. גם אם זה בירוקרטי. וגם אם זה מטיל עומס, ויהודה יספר לכם אחר כך כמה עומס זה מטיל. אוקיי? הנושא הבא זה הפרישה. הגענו, חסכנו, יצרנו את החיסכון הפנסיוני. קודם כל, אנשים גם לא מזהים את העובדה שזאת נקודת השיא בחייהם הפיננסיים, כי הם הגיעו לחיסכון, לנכס, מהגדולים ביותר שהם צברו בימי חייהם. יש להם דירה, אם הם רכשו, אוקיי? ויש להם את הנכס הזה, בדרך כלל זה הנכס הגדול ביותר, ויש לתת לו את החשיבות הראויה. ובנקודת הזמן הזו, הוא כמו קלה שצריך לחזר אחריה, כי הוא יושב עם מיליון שקל, עם 600 אלף שקל, או מה שהוא חסך, ועכשיו הוא צריך לקבל הצעות אטרקטיביות. הצעות אטרקטיביות שבו הוא יגיד, תשמע, תבוא אליי, אני אשלם לך את הפנסיה שלך, אני אתן לך קצבה כזאת וכזאת, אני אתן לך קצבה כזאת ואחרת. ולכן, הנקודה הזאת, אנחנו מאוד רוצים להדגיש את היכולת של הפרט לעשות שופינג, כמו שצריך לעשות, מתוך כוונה להגיע להכנסה שממנה הוא יחיה במשך שארית חייו, את ההכנסה המקסימלית שהשחקנים פה יכולים להציע לו. ולכן אנחנו עובדים הרבה מאוד לנושא שבכלל של שלב הפרישה, עוד לא סיימנו כל מה שיש לנו לעשות שם, אבל לבוא ולתת את הכוח לפרט, את המודעות ואת הכוח לפרט בשלב הזה, לבוא ולבדוק ולהגיד, סטופ, חסכתי עד היום בקרן הזאת. האם היא נותנת לי גם את התנאים האופטימליים בפרישה? אולי כדאי שאני אסתובב מסביב ואני אראה, אולי אני אקבל תנאים מטבעיים אחרים. אז אנחנו עדיין בעבודה על הנושא הזה, אבל הוא נושא שמאוד חשוב לנו בשלב הפרישה. יצרנו מוצר נוסף לפרישה, וזאת קופת גמל שמשלמת אנונה, אוקיי? קופת גמל בהגדרה בחוק, בעיניי זה טעות טכנית, נקראה קופת גמל לא משלמת. כלומר, אפשר לחסוך בה, אבל היא לא משלמת קצבה. למה? כלומר, אחרי שגמרנו לחסוך בה, בעצם הייתה צריכה לקחת את הכספים וללכת לקרן פנסיה לקבל קצבה או לחברת ביטוח. אז אנחנו הפכנו אותה למשלמת, יכולה לשלם קצבה, אנונה, לפרק זמן של איקס שנים, ועוד ביטוח שארית החיים, כי אם הרחנו, אם לקחנו קצבה ל-20 שנה ובכל זאת הרחנו מעבר ל-20 שנה, אז יהיה עוד ביטוח לשארית החיים כדי לאפשר לשלם את הקצבה שקופת הגמל התחייבה אליה. זה חדש יחסית מסוף שנה שעברה, ואנחנו מקווים שזה יהיה תחליף. אני לא מאמינה שזה יהיה תחליף לקרן הפנסיה, כי קרן הפנסיה זה המצאה ישראלית מדהימה בעיניי. היא מוצר שנותן את כל הכיסוי הביטוחי שנדרש למקרה מוות, לדיסביליטי, לאובדן כושר עבודה, לחיסכון כמובן, במחירים הזולים ביותר, מתאים לכמעט כלל האוכלוסייה, או בוא נגיד ככה לאוכלוסייה הממוצעת, אוקיי? מי שלא אוהב להיות יחד עם כולם בחבר'ה, לא אוהב חברותה, אז הוא מוזמן לקנות מכשיר אחר, אבל הוא מכשיר מעולה. אז אני לא רואה את הקופת גמל משלמת אנונה כתחליף לפנסיה, אבל בהחלט אני רואה אותה כתחליף לביטוח מנהלים, ואז זה מביא גם תחרות בין המכשירים השונים, שהיה לנו מאוד חשוב להביא את זה לידי ביטוי. אפשרנו לתת הנחה לפנסיונרים, אוקיי, בחוק, ברגולציה עצמה, עדיין לא מיושם, זה מעט פורשים, נצטרך להתעמק בזה יחד עם כל הנושא שאמרתי לכם מה קורה בשלב המשיכה. סיימנו לא מזמן עבודה מקיפת מחלקות של משרד האוצר, אגפים של משרד האוצר, שבאה והתעמקה בנושא של אג"ח מיועדות. המדינה נותנת הטבות שונות לנושא הפנסיוני, אחד זה הטבות מס בהפקדות, אוקיי? וגם בהטבות מס בפרישה מסוימות, בעיקר בהפקדות, והיא מנפיקה, זה שריד היסטורי, 30% אגרות חוב מיועדות, אגרות חוב מדינה שהן צמודות למדד ומבטיחות 4.86% ריבית. שריד היסטורי, כי פעם בקרנות הוותיקות זה היה 100%, ואחר כך בהסדר הקרנות הוותיקות זה ירד ל-70, והיום זה 30. וה-30 הזה היום, לא ממש ברגולציה, אבל 30 הזה היום הוקצה לקרנות פנסיה, והם הקצו את זה באופן שווה על פני כל העמיתים בקרן הפנסיה. עכשיו, יש לזה משמעות, ואני דווקא לא מסתכלת על המשמעות של בין 4.86, צמוד פלוס 4.86, לעומת הריבית שיש היום על אגרות חוב מדינה, שזה צמוד פלוס 1.8, או אולי אפילו 1.6, לטווח ארוך. אני לא מסתכלת על הסבסוד הזה, אני מסתכלת על האג"ח המיועדות כעוגן יציב. ובאנו וחשבנו, האם העוגן היציב הזה הוא מחולק בצורה נכונה, הוא מוקצה בצורה נכונה? האם כולם צריכים את העוגן היציב? האם יש אוכלוסייה שצריכה אותו יותר? והמסקנה שלנו הייתה, ובכלל, האם אפשר להעלות את
האגחים האלה, את ההנפקות הלא סחירות האלה. אז אחד, זה, יש לזה ערך כלכלי מאוד משמעותי ועומס תקציבי על התקציב, ולכן הייתה החלטה שזה לא יועל. שתיים, בחנו את היחסיות שזה לעומת החוב הסחיר. כי ירון, אתה היית חשב כללי, לבוא ולהגדיל את החלק של הלא סחיר על חשבון הסחיר, זה קצת מהוות את התמחור של המחיר ומחיר והערכת הסיכון של מדינת ישראל לא נכון. לחשב כללי או למדינת ישראל לא נכון לעשות את זה. אז הפרופורציה הזאת צריכה להיות מוגבלת בין שכיר לא שכיר. והמסקנה של כל האגפים במשרד האוצר הייתה בעצם של re-allocation, כלומר, הלוקציה שונה מהלוקציה קיימת, לבוא ולתת את העוגן על זה למי שנדרש ביותר. מי נדרש לו ביותר? פנסיונרים. כי הם לא יכולים לסבול תנודות, או בוא נגיד ככה, אנחנו רוצים למנוע מהם תנודות של שוק און שלו, לא תפגוע בהם בהכנסה שממנה הם חיים. אוקיי? ולכן הוחלט להקצות להם 60% איגרות חוב מיועדות, ואז הם נשארים ב-40% חשופים לשוק ההון, אבל שוק ההון יכול להיות גם אגח מדינה סחירות, עדיין זה שוק ההון, ולרדת ככל ש... לאנשים שהם בין 50-60-30%, ולרדת, למה לרדת? כי אין היום הרבה פנסיונרים, אוקיי? אז את הכמות הזאת שקיימת היום, אנחנו לא מפחיתים אותה, אנחנו משאירים את אותה כמות שמוקצת, אבל אנחנו מחלקים אותה אחרת, כאשר השארית הולכת לכיוון הצעירים, 30-50, והצעירים האלה בעוד פרק זמן, אתם בעוד פרק זמן של 25 שנה, או משהו בדומה לזה, הפרופורציה של האגח המיועדות שתקבלו, היא מאוד מאוד קטנה. האם זה בעייתי לכם? לדעתי לא. כי אתם, יש לכם אופק ארוך מאוד, ואני מאמינה בשוק און, ושוק און לאורך זמן ייתן את הצורה הנאותה, כדי שיהיה לכם חיסכון פנסיוני נאות. ולכשתגיעו, למרות שזה נראה לכם מאוד רחוק, אבל כנראה כולנו נגיע לשם, כשתגיעו להיות פנסיונרים, אז גם לכם יהיה אותו 60%. אז פה ניסינו לייצב את ההכנסות של הפורש, ולמנוע חשיפה שלו משמעותית לשוק און, כי זאת ההכנסה שממנה הוא חי, ולתת באמת בצורה נאותה את האופק המתאים לאנשים שלא נזקקים לעוגן היציב הזה. זה נושא אחד, והנושא האחרון שאני רוצה להזכיר בהיבט הזה, זה קופת גמל השקעה, שקיווינו שזה יעבור ממש עכשיו לפני הפגרה, אולי עוד יעבור בפגרה, ואם לא מיד במושב הבא. קופת גמל השקעה היה תיקון 3 בקופות הגמל, קופת הגמל, כולכם הכרתם את זה, קופות גמל לבר מצווה, לחיסכון לחייל או whatever, עם מס משמעותיות, בוטלו, ונכון שבוטלו, כי היה בזה הטבת מס משמעותית ש... ללא סיבה למען האמת, כי אתה רוצה לתמרץ לחיסכון לפנסיה. אין לך עניין לתמרץ רק את החיסכון. מה שאנחנו עושים פה, אנחנו מאפשרים קופת גמל להשקעה, שאין לה פטור ממס רווחי הון, אוקיי? אלא אם כן, החיסכון הזה יימשך רק בפרישה. אם הוא יימשך בפרישה, אוקיי? אז הוא יקבל את אותם הטבות של פטור מרווחי הון. במהלך התקופה, יש תשלום של רווחי הון בסוף התקופה, בין לבין, אם עוברים מסלולים או משנים, אז יש פה דחיית מס מסוימת. המטרה של זה היא להביא להגדלת החיסכון. אני רואה בעצם מעבר של פקדונות בנקאיים שיושבים כאבן שאין לה הופכין עם 0% ריבית, לכיוון קופות גמל השקעה. הציבור הישראלי חסר לו מוצר חיסכון שכזה. ניהול תיקים הוא מ-300,000 שקל ומעלה, זה לא להפקדות קטנות. יש מוצר מקביל לזה בחברות הביטוח, זה נקרא פוליסת חיסכון, אוקיי? אז אנחנו רוצים לאפשר גם לקופות הגמל, אוקיי? להציע מכשיר כזה, אנחנו חושבים שזה נכון, אנחנו חושבים שזה נותן אופציה נוספת לפרט, אוקיי? ובבנקים יושבים 450 מיליארד, יושבים 800 מיליארד שח של פקדונות, אבל 450 זה של פרטים, אנשים פרטיים, השאר זה של עסקים וארגונים גדולים. 450 האלה, אנחנו חושבים שזה קר פורה לבוא ולהעביר את זה ל... ניהול על ידי קופת גמל, ואז אתה נהנה גם מנכסים סחירים, גם עם נכסים פחות סחירים, אתה נהנה ממדיניות השקעה של מנהל ההשקעות באותה קופת גמל, גם נדלן, גם נכסים אלטרנטיביים שונים, קרנות השקעה וכו'. אז זה בנושא הזה. כמה זמן יש לנו? ועוד לענות על השאלה שלך גם. אז אני אעבור במהרה. ייעוץ ותיווך פנסיוני, הזכרתי את זה. יש בדרך... בדרך בין הפרט ליתרון, אין בעיה. יש בדרך בין הפרט לבין היצרן, חברת הביטוח, קרן הפנסיה, קופת הגמל, יש מתווכים, אוקיי? עכשיו, אנחנו שמחים על מעורבות מעסיקים, כי אני חושבת שמעסיק, אני חושבת שלמעסיק אכפת מהעובדים שלו, אני חושבת שמעסיק רוצה למצוא להם את ההצעה הטובה ביותר שתיתן לה
הפרט, לעובד שלו, את הערך המוסף. אבל אנחנו רוצים להבטיח שזה באמת נעשה ככה אצל כלל המעסיקים, ולא רק אצל חלקם. יש לנו סוכנים, ויש לנו יועצים בבנקים, יועצים פנסיונים וכיוצא בזאת, ולכן אנחנו מאוד מעוניינים למנוע ניגוד עניינים. ניגוד עניינים יכול להיות באופן התגמול של המתווכים, התווכנים באמצע, אופן תגמול שלהם שנגזר, קודם כל, בכלל, זה לא שקוף לציבור. כמה מקבל, מי מכם יודע כמה בדיוק מקבל הסוכן שלו מתוך דמי הניהול? אתם לא יודעים, גם אני לא יודעת, אוקיי? קודם כל זה לא שקוף לציבור, אז אנחנו עוד לא ב-last mile, אבל אני באה ואני אומרת, לפחות אנחנו רוצים לדאוג לכך שהעמלות האלה לא יבואו, בגלל ה-conflict of interest, אוקיי? יבואו וימריצו מכירת מוצרים במחירים גבוהים מדי לפרט, ולכן נכנסנו להפיק הזה. אנחנו רוצים להאמין שמכרזים שעושה מעסיק שדואג לעובדים, ואני בהחלט, אני מעודדת אותם לעשות את זה, אוקיי? נעשים בצורה נכונה, כלומר, מתייחסים לפרמטרים הנכונים, ובעיני הפרמטרים הנכונים זה דמי ניהול, תשואה ושירות, כמו שאמרתי, ואני אפילו אבוא, ואני אומר יותר מזה. מאחר, ודמי ניהול זה מהיום והלאה, וזה קבוע, וכולם יודעים כמה אנחנו משלמים דמי ניהול, סבבה, אוקיי? תשואה מבוססת על נתוני עבר, ואנחנו חושבים שיש איזו חשיבות, ואנחנו מעודדים הסתכלות ארוכת טווח, לא על ביצועים של שנה אחת, ולא על 12, ולא על חצי שנה, ולא על חודש בודד, 3 שנים ו-5 שנים, אבל יש פתאום מנהל שיש לו שנה פחות טובה, 2 שנים פחות טובות, והיו מקרים כאלה, כלומר זה מבוסס על נתוני עבר. שירות, שירות גם הוא, אני בודק את השירות ואנחנו פיתחנו מדד לשירות, אוקיי? אבל הוא, והוא גם, הוא גם כמותי וגם איכותי. יש לנו לקוח סמוי ויש לנו חברה חיצונית שעושה את זה, אבל גם הוא מבוסס על ההתנהגות, העבר, אפשר לשנות שירות, אפשר לשפר שירות, אני מקווה שזה רק שיפור. ולכן אנחנו חושבים שלדמי הניהול יש חשיבות מאוד גדולה. ובדמי הניהול האלה אנחנו ביקשנו במכרזים למעסיקים, להתייחס לשלושת הפרמטרים האלה, כאשר דמי ניהול הם לא פחות מ-50%, ובמקום שמעסיק לא עושה מכרז, ובמקום שפרט אין לו את הידע מספיק בעצמו להחליט מה הוא רוצה לקחת, לצרף אותו לברירת מחדל, ואנחנו מבקשים לקבוע איזה גוף הוא יהיה ברירת המחדל. ברירת המחדל זה בא ואומר שאם מעסיק לא עושה מכרז, כל העובדים, והעובדים שלו לא בחרו, כל העובדים שלו מועברים לברירת המחדל הזו, אוקיי? לא בחרו, זה לא בחרו אקטיבית. לא בחרו אקטיבית, זה גם בא סוכן והחתים אותם, זה נקרא בחר אקטיבית, אוקיי? אז זה הנושא של ברירת מחדל. רצינו לבדוק, אמרתי, conflict of interest, היה פה גאפ בין היצרן לבין הפרט, בניהול בכלל כל המערכת הזאת, ונכנסו לזה סוכני הסדר שהם סוכנים, רובם בבעלות חברות הביטוח, אז הם גם לא בדיוק אובייקטיביים או משהו בדומה לזה, אבל המעסיק קיבל שירותי גבייה, תפעול וכו', חינם אין כסף, כמו שאתם יודעים, אין ארוחות חינם בשום מקום, בוודאי לא בעולם העסקי, מישהו שילם את זה, מי שילם את זה, הפרט באמצעות דמי הניהול, ואת זה הסדרנו בחוק ההסדרים האחרון, המעסיקים ישלמו איזשהו סכום, מהיום קדימה בוודאי שכן, ואחורנית אנחנו מורדים את הדמי ניהול, לאותם אלה שבעצם דמי הניהול שלהם כנראה שיקפו גם את עמלת התפעול של המעסיק עצמו. אנחנו מאפשרים, בחוק אפשרנו לבחור את המוצר שאתה רוצה. השלמנו את זה, כי אם אתה גם רוצה את איש השירות שלך, אז אתה יכול גם לבחור את הסוכן שיעבוד איתך, ואתה לא חייב לעבוד עם סוכן ההסדר. אמרנו שאם בחרת ישירות, אוקיי, יש חובת ייעוץ פנסיוני, אבל אמרנו, אם בחרת ישירות והצטרפת ישירות, אז אתה לא צריך לעמוד בחובת ייעוץ הפנסיוני, ולא חייבים, אתה לא חייב סוכן באמצע או משהו כזה, ואנחנו לא השלמנו את זה. לא השלמנו את זה כי מבנה עמלות לטעמנו עדיין הוא משקף ניגודי עניינים, ויש את כל נושא הייעוץ הפנסיוני בבנקים שהוא נמצא ברמה מאוד נמוכה יחסית, והשאלה היא אם לשם אנחנו מכוונים, אין לי תשובה לתת לכם בשלב הזה. והדבר האחר, החשיבות של המעסיק היא מאוד גבוהה, אבל היא לא פשוטה. ואם אתם עובדים אצל המעסיקים, גם כשאנחנו נותנים לכם את זכות הבחירה של המוצר והסוכן, עדיין אתה יכול לבוא ולהגיד, ואז הוא אומר לך, אוקיי, תחתום פה שזה על אחריותך, ואם אתה הולך לסוכן אחר, אני לא אחראי וכיוצא בזה, זה לא נכון, אסור לו לעשות את זה. להפריש את ההפרשות, בוודאי שכן, בוודאי שכן, התשובה היא כן. אל תחתים אותו לדבר כזה, מה זה הדבר הזה? אני מחפש בדיוק את המקרים הזה, אתה יודע, יש לנו קו צדק פנסיוני, כבר התחלנו לטיל כנסות על מעסיקים, אין בעיה, זה נגד החוק, אוקיי? עכשיו, כן, אני חושבת שהמודל צריך להיות למען האמת, שבכלל אין לכם, רובי תכף ידבר, רובי הוא התאחדות התעשיינים, נכון? של המעסיק, יש יכולת לבוא, זאת ההצעה הטובה ביותר שהצעתי לכם.
אתם יכולים להצטרף, אתם יכולים לא להצטרף מפה, והלאה, גמרנו. אתה לא צריך לחתום לי על זה שאני עוברת למישהו אחר או משהו בדומה לזה. הנגיעה שלכם בחיסכון הפנסיוני של העובד צריכה להיות מינימלית. זה טוב לכם. זה טוב לכם וזה גם טוב לעובד. זה המודל הנקי ביותר. אנחנו עוד לא שם. אני מקווה להגיע לשם. ומילה אחרונה על רפורמות שונות בביטוח, ביטוח רכב חובה. מצאנו שהמחירים ירדו, אבל הסיכונים גם הם ירדו. המכוניות מ-2010 הן יותר יציבות. המצפצפים האלה למיניהם, כשאתם עושים רוורס או קדימה, מורידים את ההסתברות לתאונה, אנחנו רוצים לשקלל את זה בתוך הפרמיה עצמה. בריאות וסיעוד, פוליסות אחידות, אנחנו מנסים לתת את הערך המוסף האמיתי בפוליסת הבריאות, בלי כתבי שירות. פה תקנה את פוליסת בריאות, אני אבוא וסדר לך את ארון התרופות בבית, זה סבבה, אבל זה לא שווה את הכסף הזה, זה עוזר, זה מפריע אחר כך לבוא ולהשוות בין המוצרים השונים. אנחנו מפרסמים קווים מנחים לאובדן כושר עבודה, ביטוח מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, התרגום שלו בפועל, או היישום שלו בפועל קצת בעייתי, ופעולות שונות שעשינו בתחומי הבהרת מקרי הביטוח, ופה המקום לבוא ולהגיד שאני שמה דגש מאוד גדול על נושא של פניות ציבור. כי ראיתם את החזון שלנו, זה לדאוג לטובת הציבור בתחומים שעליהם אנחנו אחראים. אבל אין לי ממשק לציבור. יש לי ממשק לסוכנים, יש לי התאחדות התעשיינים, יש לי ממשק לחברות, איגוד חברות הביטוח וכו'. אין לי ציבור. דרך הפניות ציבור, אנחנו מקבלים הרבה מאוד מידע. אחד, אולי הרגולציה שלנו לא ברורה. אולי אנחנו צריכים להבהיר אותה. כתבנו משהו, לא מבינים מה כתבנו, מפורשן לא נכון. שתיים, אולי חברות לא מתנהלות בצורה נכונה ביישוב תביעות. זה לא חוכמה למכור ביטוח, זה חוכמה לבוא אחר כך גם ליישב את אירוע הביטוח. ולכן אנחנו למדים הרבה מאוד דברים בתחום הזה של פניות ציבור, ואנחנו מפרסמים את זה. גם בהכרעות, למשל תשלום של רכב כוזה שם המעם, וחשבנו שזה לא נכון, ותיקנו את זה, זאת אומרת, יצאה הכרעה, וגם בנושאים אחרים, לכן הנושא הזה של פניות ציבור, ומה המשמעות של זה, גם מבחינת ההסדרה וגם מבחינת התנהלות של החברות, היא מאוד חשובה לנו. אז זה עניינת של, וקצת תארכתי לגבי מה אנחנו עושים, וקצת דילגתי, אבל פחות או יותר, לתת לכם קצת הפלייבר או את הכיוונים, במה אנחנו מתמקדים. לשאלה שלך, קודם כל, המצב של הבנקים שונה משל חברות הביטוח, כי הייתה הלאמה, היה ויסות המניות, והמדינה הלאימה את המניות, ובאמת, בעצם היא הפכה להיות בעלת המניות, ואז עלתה השאלה איך היא מוכרת את זה. זה לא המצב בחברות הביטוח. בחברות הביטוח יש לי בעלים, לכל אחד מהם יש זכות קניינית. עכשיו, זה דבר אחד. דבר שני, המודלים, לא המודלים, המחקר האקדמי, לצערי לא נתן תשובה חד-חד ערכית איזה מודל עדיף. מודל עם בעל עניין, או עם ללא גרעין שליטה מפוזר. שלוש, מניסיון שלי של הרבה שנים בשוק ההון, לאו דווקא בתחום של הביטוח, אבל בכלל. לא, אמרתי. נכון, נכון, אוקיי. שלוש, מניסיון של הרבה שנים בשוק, אוקיי? בעלי שליטה לא תמיד מביאים כסף שצריך כסף. כלומר, מה החשיבות של בעל שליטה? מה אתה רוצה? אתה רוצה אחד שהוא יכוון נכון את החברה, אוקיי? יצעיד אותה קדימה, יביא הישגים וכיוצא בזאת, וגם יהיה בתחומים בעיקר, אני מדברת על התחומים הפיננסיים, כי בתחומים אחרים חברה בעם, גם פה זה חברה בעם, וחברה בעם אנחנו עושים הפרדה, אז הקטע הזה של בעל עניין חייב להביא לחברה בעם כשהיא נופלת או whatever, אני לא רוצה להרחיב על זה, אבל במוסדות פיננסיים אנחנו נותנים היתר, היתר שליטה שאנחנו נותנים והבנקים נותנים, לפרט, לאולטימט שיירהולדר, לבעל עניין למעלה למעלה, והוא גם חותם על כתב התחייבות להשלים הון בעת הצורך, גם בבנקים וגם אצלנו. הוא לוקח, כן, להבדיל מחברה בעם, הוא לוקח אחריות כשאנחנו נותנים יותר שליטה. אני מכירה מקרים במערכת הבנקאית שבעל השליטה נדרש להביא כסף והוא לא הביא. אז מה המשמעות של הדבר הזה? דווקא בביטוח יש לי כן מקרים שהביאו נכסי נדלן במשבר וכיוצא בזאת יותר, אוקיי? עכשיו, למה נתקלתי בנושא הזה? לבוא ולקחת את הזכות הקניינית, אני לא יכולה לבוא לקחת זכות קניינית, אוקיי? יש לי מקרה של כלל, מקרה של כלל, מקרה שנקבע מתווה, אוקיי? IDB כחברה פושטת רגל, לא יכולה, היא בעלת המניות, היא לא יכולה להיות בעלת מניות בחברת ביטוח, לטעמנו, אוקיי? ולכן אנחנו עוצרים ביד שם, אנחנו אפילו לא עלינו לאולטימט שירודר, כי IDB היא כבר, כחברה שפושטת רגל, או קרובה לפשיטת רגל, בסדר? עם הערת הזרה וכיוצא בזאת, לא יכולה להיות בעלת עניין. וקבענו מתווה, ואפשרנו למי שרכש את השליטה ב-IDV, להביא קונים וכיוצא בזאת, היו אצלנו מספר קבוצות, לא הצלחנו לתת יותר שליטה. במתווה קבענו גם, שאם לא ניתן תוך פרק זמן מסוים, יותר שליטה, צריך להתחיל לממש את המניות בחבילות
של 5% בשוק, או לארבעה חודשים או משהו בדומה לזה. אני כרגע במתווה. אני במתווה, בעל העניין לא יודעת איפה, אבל אני במתווה, אוקיי? עכשיו לשאלה מה עדיף. אני חושבת, ואני גם אמרתי את זה, אני לא יודעת לבוא ולהגיד מה עדיף. אני רוצה, אני יכולה לחיות בשקט גמור, אוקיי? ואני חושבת שזה בסדר גמור, שלא יגרן שליטה גם בחברת ביטוח. יש לנו מודלים של בנקים, אוקיי? לא מוצלחים, ולכן אני לא רואה בעיה שתהיה חברת ביטוח ללא גרעין שליטה. אנחנו כבר היום, יש לנו גם לנו, יש ועדה כמו הוועדה של איוש דירקטורים של בנק ישראל, שעומדת בראשו פורקאץ', שיש לנו שופטת, גם לנו יש שופטת שר אגדות, וכבר איישנו על פי המתווה הזה, למרות שכלל היא עדיין ללא גרעין שליטה, זאת אומרת, היא in between, היא חיה שלא יכולה להישאר לאורך זמן כזה דבר. אין לה בעל שליטה, אבל היא גם לא ללא גרעין שליטה, אבל את הבחירה הדירקטורים אנחנו מיישמים. אני חושבת שבמודל הזה יש צורך לשפר. כי מה החשש? זה או שלטון של מנהלים, אוקיי, שמנהלים בנק או חברת ביטוח כשאין בעל שליטה, או שלטון של בעל השליטה, אוקיי? ולכן תמיד יש את הקונפליקט הזה, מה יותר נכון שיהיה. אני חושבת ששני המודלים האלה ראויים. אני חושבת שבמודל של ללא גרעין שליטה צריך דירקטוריון חזק מאוד, ולאפשר לו גם לעשות את העבודה, כי גם אם הוא חזק מאוד, אוקיי, מי שמנהל את סדר היום של הדירקטוריון זאת הנהלה עצמה, והנהלה קובעת מה סדר היום, והנהלה מביאה את החומרים, וכמו שאמרתי ברמת השקיפות, דוח ברניע זה עוד אחד מהסממנים של דוח של השקיפות, אנחנו נותנים המון מידע לשוק, רשות ניירות ערך, דור ברנע, מי מכם, אני אנליסטית במקורי, אוקיי? אני יודעת לנתח דוחות. אם אני צריכה עכשיו להיכנס לדוח, אתה מאבד את הצפון, כי יש לך כל כך הרבה מידע, וזה מפלט לחברות לבוא ולזרוק מידע. את כל המידע, לא ניקח אחריות, אתם תקבעו מה חשוב לכם או לא חשוב לכם, אוקיי? באותה מידה זה הולך גם בדירקטוריונים של בנקים וחברות ביטוח, לא להתבלבל, אוקיי? ולכן גם דירקטורים איכותיים, עם כישורים וכיוצא בזאת, אוקיי? לבוא ולהשתלט על כל החומרים האלה לא פשוט. אז פה אני חושבת שאני צריך לעשות איזשהו מעשה, שאני, מאחר ואני עוד לא ממש נוגעת בנושא הזה, אז אני עוד מסתכלת מבצד איך זה מתנהל במקומות אחרים, אבל הכל פתוח, כלומר אנחנו לא סגורים על אף מודל. תודה רבה. שאלה. כן. צל, אנחנו שאלה. פשוט מאחרים כבר ולא... הנה, ירון הוא זה שמנהל את... דורית, אנחנו מאוד מודים לך על שבאת. אנחנו כבר חורגים מאוד, שתי שאלות, אוקיי. בבקשה, שאלה ראשונה. הראשונה, הזכרת את כלל, ואנחנו הבנו שמשקיע סיני רוצה לרכוש אותה, ומצד שני, הרבה כספים ישראלים נמצאים בתוך החברה, איך זה בא לידי ביטוי, שגורם זר לרכוש חברת ביטוח ישראלית. אין לנו חוק שבא ואומר שמישהו זר, AIG קנתה, יש לנו פה חברה, קימה, זאת אומרת, אין לנו חוק, אוקיי, ואני לא מאמינה שנחוקק כזה חוק, כי זה לא נהוג בעולם המפותח. לבוא ולקבל חוק, להחליט על חוק שגורם זר לא יכול להיות בעלים בחברת ביטוח ישראלית. אבל אתה בודק אותם על פי אותם קריטריונים שאנחנו בודקים גם בעל עניין ישראלי. שאלה הבאה, בבקשה. מה לא שמעת או מה לא ראית, כן. חבר'ה, יש חוק. עם כל הכבוד לרגולטורים, הם לא מעל החוק. אז זה בכלל לא שאלה. החלק השני בכלל לא שאלה. להזכירכם שאם אתם לא זוכרים, אני התחלתי לפני למעלה משנה בנושא של שכר ראוי, ויחד עם הבנקים הוצאנו גם רגולציה או הוראות לגבי מרכיבי השכר, הקשר בין שכר קבוע ושכר משתנה. ומה זה שכר קבוע ומה זה שכר משתנה? אז בכל נושא השכר בהחלט אנחנו פועלים ופעלנו כבר בשנה האחרונה. החוק שהתקבל, אוקיי, בא וקבע איזה שהם מנגנונים לתשלום, אוקיי? האם 2.5 זה הרבה מעט וכו', זו שאלה ערכית לגמרי, והכנסת או המחוקקים קבעו שזה סביר לגמרי. האם אני חושבת שיהיו מנהלים שיעבדו בשכר הזה? אני בטוחה. מנהלים טובים, משוכנעת. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה, שוב, דורית, תודה רבה שהואלת להשתתף בכנס שלנו, אנחנו מאוד מעריכים את זה, וכן...
את הפעולות המבורכות שלך בשוק. אני חושב שאת ממונה מאוד יצירתית, נחושה, שבאמת מנהלת את הענף הזה בצורה נהדרת. אנחנו לפחות פה באונו מאוד מרוצים מה שאת עושה. תודה רבה. חשבתי שזה של דורית. חשבתי שדורית שכחה. ושמחה רבה. ושמחה רבה. ושמחה רבה. טוב, החלק השני של הכנס שלנו הוא שיחה חופשית במסגרת של פאנל. אני רוצה להזמין שני אורחים מאוד מכובדים. הראשון יהודה בן אסייג, מנכ"ל מנורה מבטחים, אחד המנהלים המוערכים ביותר בענף, שאני מקווה שיעבוד ב2.5 מיליון שקל, אין שום סיבה לאבד אותו. והשני הוא אחד הכלכלנים המוערכים ביותר במגזר הציבורי, ולא בגלל שהיה לי הזכות לעבוד איתו לפני 20 שנה במשרד ראש הממשלה, רובי גינל, בבקשה. זה ששניכם מתנגדים לחוק הפיקוח על השכר, זה ברור לי, ואני גם יכול להבין למה. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרת. אתם לא חושבים שהחוק הזה הוא תוצאה או תגובה לכשלים החמורים שיש בבורסה הישראלית בכל הנושא של פיקוח לקוי של דירקטורים, דירקטורים חיצוניים חלשים ומוחלשים על ידי בעלי השליטה, מנהלים ששיתפו פעולה יותר מדי פעמים עם עסקאות בעלי עניין מפוקפקות, ובאורח פלא קיבלו בתגובה חבילות שכר מאוד מפנקות, עד שהציבור אמר די נמאס לו, וכשהציבור מתעצבן הוא לא תמיד מכה במקום הנכון, בעוצמה הנכונה ובדיוק המתאים. ואולי אתם צריכים ללמוד מכך שיש גבול לכל תעלול. אולי נתחיל איתך יהודה. כמו לכל דבר בחיים יש גבול לכל תעלול. במקרה הזה, אני חושב שהיה פה, הייתה פה קפיצת מדרגה מעבר למה שהיה נדרש אולי לעשות כדי לטפל, כמו שרמזת בדבריך. ייתכן והדרך הנכונה הייתה לטפל במנגנונים שאמורים היו לפקח על השכר ועל אופן התגמול, אופן מתן המענקים, אופן מתן האופציות, אופן מתן כל הרכיבים שבדרך כלל כלולים בשכר ולא בעמדת תקרה. עצם העובדה שאנחנו אחת המדינות היחידות בעולם, למיטב ידיעתי, ששמה על עצמה כזו מגבלה, מלמד על כך שאולי תהליך קבלת החלטות אצלנו כאן לא יתנהל בצורה מסודרת ועד הסוף. צריך לזכור שבכלכלה חופשית, של תחרות חופשית, שבה המנהלים מנסים להתקדם ולשאוף ליותר, העמדת חסם כזה תשאיר אולי מנהלים טובים. תשאיר אותם ללא שום תמריץ כלכלי, לשפר את הביצועים, לחתור ליותר ולהשיג ליותר. אני נמצא שם, אני מכיר את רעיי וחבריי בחברי הנהלה. אגב, למען הגילוי הנאות, אני עוד לא בתקרה. בי לא פוגעת כרגע. אתה נשאר איתה. אני נשאר איתה, זה הכל. התקרה התקרבה מאוד אליי. אבל צריך להבין, צריך להבין שמנהלים, חלקכם פה צעירים בתחילת דרכם, שהם מנסים לחתור קדימה ורוצים להשיג יותר, לשים להם חסם, שחוסם להם את האפשרות יותר. אני חייב להתערב. רגע, אתה טוען במשתמע בתוך דבריך שיש קשר בין השכר של המנהלים בבורסה הישראלית לבין הביצועים של החברות? אתה יודע, אתה פה בקריאה אקדמית אונו, עשינו כבר כמה מחקרים בנושא הזה, ולא גילינו, אבל יכול להיות שלך יש משקפיים יותר טוב משלי, כי הקשרים שאנחנו ראינו היו לא מובהקים. את זה לא אמרתי, אבל מה שכן אמרה דורית לפניי, שהם בנו מנגנון מצוין, לאופן חלוקת תגמול ופיזור התגמול למנהלים במגזר הבנקאי והביטוחי. לצערי, לא נתנו לזה צ'אנס. אני חושב שהתקרה די קטמה את האפשרות לנהל כמו שרציתם במהלך חקיקה קודם את אופן התגמול במגזר הפיננסי. אבל אני חייב להגיד לך משהו שבוער בי. מרבית המנהלים שבהם מדובר הם מנהלים שצמחו מלמטה, טיפסו שלב שלב במדרגה והגיעו לרמות השכרה גבוהות. אף אחד מהם לא היה בעל הון, אף אחד מהם לא נולד עם כפית של זהב או כסף או פלטינה בפה, כולם בנו את עצמם לאט לאט. שלא תטעו, החסם הזה לא ייצר שוויון כמו שמלמדים כל הפוליטיקאים או כל מי שמתבטא בנושא בחברה הישראלית. זה לא ייתן את התשובה על זה. יש דרכים אחרות שהיו נותנות צדק חברתי אולי הרבה יותר טוב מאשר המהלך הזה.
המהלך הזה, מסי זבון למשל, המהלך הזה יקטום את המוביליות של היכולת של מנהלים להגיע לממד של בעל הון קטן. מהלך שבו מנהלים, וזה לא יגמר, אני מבטיח לכם, זה לא יגמר בתחום הפיננסי. הפופוליזם ודת הקהל יעשו ויפשטו גם על תחומים אחרים. אנחנו רואים את המגמה, רואים את הסחף, וחשוב יתנו עליה את הדעת. קראתי כמה מאמרים, הרי כל העיתונות והתקשורת עסקה בזה בסוף השבוע. לא יכול להיות שרק מגזר אחד יקבל את ההנחתה הזו, כאשר שאר המגזרים יהיו פטורים ממנה, ובסופו של דבר, חוק הכלים השלובים ינתב את האנשים ואת המוחות הטובים למקומות שבהם אפשר להשיג יותר. זה טבע האדם. אף אחד לא יכול לבטל אותו, אף אחד לא יכול לשלול אותו. ובסך הכל, לא שהמהלך הזה באמת יקטין את הפערים החברתיים שבגינם, או תחת הכותרת שלהם, יצרו את הרפורמה הזאת, הוא יגדיל אותם. רובי? אני חושב שזה מדרון חלקלק מאוד. כלומר, מן הסתם השלב הבא יהיה להסתכל על החברות הציבוריות, ובניגוד למה שאתה אמרת, אני חושב שההסדרה בכל מה שקשור לבורסה בישראל, יש עודף הסדרה. כלומר, אין קשר בין עוצמת הרגולציה ובין הניהול הנכון או הלא נכון של החברות הציבוריות. כך שבסופו של דבר, אם גם הצעד הזה יגיע לחברות הציבוריות, אז כנראה שזאת תהיה מכת המוות על הבורסה הישראלית. אנחנו רואים שכבר עכשיו חברות לא מנפיקות בישראל, חברות יוצאות מהבורסה הישראלית. באופן כללי, הרגולציה במשק היא מהגבוהות בעולם, אנחנו במקום ה-98 או 96 בעולם במדד הרגולציה, וכל פעם שעושים צעד כזה ומסמנים וי ליד איזושהי כותרת פופוליסטית, ומן הסתם זו כותרת לגמרי פופוליסטית, כפי שנאמר, זה לא יביא להפחתה של כלום במדד ג'יני, לשיפור או הפחתה באי השוויון בישראל. מדובר בהצהרה פופוליסטית, כאשר מתקשים להפחית את מחירי הדירות, ואו להעלות את הפריון והמשכורות, ואו להשתלט על מחירי המזון, צריכים לסמן איזשהו וי בבנק המטרות החברתי, וכנראה שזה הוי הכי קל שאפשר לסמן, זה נעשה בצורה מדהימה, כלומר ממש רצו וחוקקו ולא דיברו עם אף אחד, ואני חושב שאם רוצים לעשות מהלך כזה, גם אם הוא הצהרתי וגם אם הוא פופוליסטי, זה צריך לעשות בהידברות עם הגופים, עם הלקוחות בעצם, עם איגוד הבנקים במקרה הזה, או איגוד חברות הביטוח, ואני מניח שבמהלך של הידברות והסכמה, ויצירת אולי איזושהי אמנה מיוחדת לנושא הזה, היינו חוסכים את החקיקה הזאת, ואני אגיד לך עוד משהו, זה יכול ללכת לשני כיוונים. אולי כי אתם הגזמתם יותר מדי פעמים, אולי כי בממשלה הקודמת ששר האוצר לפיד, והרגולטורים על שוק ההון ועל הבנקאות, העבירו מסמך הנחיות הרבה יותר נדיב, 3.5 מיליון שקלים, אף אחד לא ממש שם על זה. והדוחות של 2015 מעידים, עוד הרבה לפני שהכנסת חוקקה בקריאה ראשונה, אגב, נכון? רק בקריאה ראשונה עדיין, את החוק הנוכחי, לאורך שנות 15, הבנקים וחברות הביטוח אישרו סכומי תגמול הרבה הרבה יותר גבוהים מה3.5 מיליון שהיו קודם לכן, ואם הם היו מתיישרים לכך, אולי לא היה צריך לעשות את הדבר. אני לא מכיר את ההידברות, אז אולי אתה מכיר. ההתיישרות הייתה אמורה להתחיל משנה הבאה. למעשה הייתה תקופת מעבר. מהרגע שהייתה תקופת מעבר. אתם שמתם פס, העברתם מסר של לשים פס. תעשה לי טובה. קשה לי פה להציג את מי שאתה מתכוון אליו, לכן אני לא יכול לדבר בשמם. אני כן יכול לומר שהמנגנון מובנה, שהפיקוח וגם בנק ישראל הצע איתו, לאופן תגמול בכירים במגזר הפיננסי, שלא נתנו לו צ'אנס. המהלך הזה אמור להיכנס לתוקף לכל מי ששונתה מדיניות השכר בגינו במהלך השנתיים האחרונות, ולמעשה נותרה שנה אחת, השנה הזאת מלא, השנה האחרונה, שהחל מ-2017, כל המנהלים כפופים לאותה מדיניות שכר, לא נתנו לזה צ'אנס. לא נתנו לזה, זה פשוט, זה הכל כבר מתבטל עקב הנחתה החדשה. אתה מתאר מצב שבו אם היו נותנים לזה צ'אנס, היינו רואים בדוחות 16 באמת שינוי מהותי. יכולת לראות אצל חלק מהמנהלים. סלח לי שאני קטן אמונה, כנראה אני קטן אמונה. בוא, אם תקרא טוב טוב את הדוחות של מתפרסמים, מתפרסמו כבר למעשה בחודשים האחרונים, תראה שחלק גדול מנושאי המשרה באותן חברות כבר עברו למדיניות שכר חדשה. למדיניות שכר שנבנתה בהתאם לכללים שפורסמו עבור המוסדות הפיננסיים. זה היה אמור להיכנס לתחולה כוללת על כולם בשנה הבאה.
אלא שעצה הדרך. ובעניין הזה, אני חייב להעיר הערה למצגת המאלפת שדורית הציגה. אבל אולי באמת זה מכוון לכך, שוב, אתם התחמקתם מהשאלה שלי. בחרתם שניכם רק להסביר שאין בעיה והכל בסדר, ואני טוען שיש שורה... זה התרשמתי, כנראה האוזן שלי מוזיקה. ירון, אתה אקדמי, לא עיתונאי. אבל אני חוזר. אני מקבל באהבת הביקורת. אבל בכל זאת, תרשה לי לחדד. אנחנו במשק מאוד ריכוזי, מאוד ריכוזי, מאוד לא תחרותי, והצרכן סובל. עכשיו, דרך אחת זה להגיד לו, אין שום דבר, הכל בסדר, תירגעו, המצב נפלא, אנחנו משק מאוד חזק ואני לא יודע מה. דרך שנייה זה להתעלם ולחכות שבסוף הרגולטור או המחוקק ינחית עליכם בצורה אגרסיבית מדי, אני מסכים, אגרסיבית מדי. ודרך שלישית שאני מציע לכם ורציתי את התייחסותכם, זה לנסות ולזהות את הבעיות מראש ולפתור אותה בהידברות בתוך הענף עוד לפני שהרגולטור מתערב. במקרים רבים אנחנו עושים את זה. דורית הציגה פה שורה ארוכה של רפורמות שהיא נכנסה לתפקיד והתחילה לעשות. מה, הם נולדו שתי דקות לפני שדורית נכנסה לתפקיד? לא, הם נולדו עם דורית. הם לא היו קיימות, התראה המזל של דורית, ובאמת נוצרו בעיות שתי דקות לפני שהיא נכנסה לתפקיד, ולכן היה לה הזדמנות לפתור אותם. הרי הבעיות האלה היו שנים לפני כן, ואתם התעלמתם. לזה בבקשה תיבה. כפי שאמרת, דורית היא רגולטורית מאוד יצירתית, ולגישתי גם היפראקטיבית. אני אמרתי לה את זה, ואני כתבתי את זה, וזה לא משהו שאני מסתיר. שורת רגולציות לטובה ולשלילה. שורת רגולציות שהאגף מוציא, האגף ברשותה מוציא, פשוט בלתי נגמרת, וזה חוזר בשבוע, ממש חוזר בשבוע, ולענף מן הסתם קשה לקבל את זה, וגם למגזר העסקי, כי הרבה מאוד מחלחל למגזר העסקי. עכשיו, חלק גדול מהפתרונות שאגף שוק ההון מציע, כמו ברירת המחדל, או כמו הפרדת הייעוץ מהטיפול, הם נושאים שבאמת חלקם נועדו לתת פתרונות יצירתיים יותר ופחות, וחלקם אנחנו לא הכרנו בעיות מהסוג הזה. כלומר, הרגולציה נולדה עוד לפני שהציפו את הבעיה, אני מדבר רק על צד של המעסיקים, לצד של המעסיקים. לצורך העניין, הפרדת הייעוץ והטיפול נוצרה בעיה, או בעיה לכאורה של סבסוד צולב של הסוכנים, וברגע שהבעיה הונחה לפתחנו, אנחנו ניהלנו מסע מתן עם ההסתדרות ועם אגף שוק ההון והמצאנו פתרון מיידי. כלומר, לא תמיד צריך לרוץ עם הרגולציה קודם, יכול להיות שדווקא הידברות, בעיקר בתחומים שבין המעסיקים והעובדים, יכולים להיפטר בצורה רכה יותר. מאשר להנחית רגולציה חריפה כזאת. אולי שוב זה עדות של חוסר תחרותיות, כי אם היה תחרותיות יותר רבה, אז כבר היה איזשהו מוסד שמנסה לפתור את הבעיות. דווקא בעיניי זה דורית ידע שיש תחרותיות, יש לה בעיה עם הריכוזיות, אבל עם תחרותיות והורדת מחירים אין לה בעיה. אני רק אגיד לך, צריך המציאות שאתה לא ער לה. יש שיח שוטף בינינו ובין הרגולציה, כמעט על כל חוזר. יצא טיוטה, יש הערות, וחלק מהחוזרים גם יוצאים עקב שיח שוטף שמתנהל בינינו לבין אנשי הפיקוח, כמעט באופן יומיומי, על כל סוגיה שקשורה בחיסון הפנסיוני, והתוצרים שאתה רואה בחקיקה הם חלק מהשיח הזה. זה לא שאנחנו לא ערים או מתעלמים או מחכים שהדברים ינחתו אלינו, השיח הזה מייצר, ולא מעט מהרעיונות שאנחנו רואים כולנו, אותם באים לידי ביטוי בחוזרים, הם חלק מהשיח הזה. לטעמנו, מה שקורה כרגע, זה שהדחיפות, הבהילות והאופן המאוד מאוד בהול של הנחתת הדברים על הענף יוצרת קושי מאוד מאוד גדול אצלנו להקל כרגע את את כל הכוונות הטובות תסלח האלה. תסלח לי, אבל זה מזכיר לי, כשאני הייתי חשב כללי, אין רפורמה שיזמתי שלא הצד השני הנפגע כביכול, אמר, רגע, מה אתה ממהר? בוא תחכה שנה, שנתיים, נראה אולי זה יסתדר, אולי נצליח להיפטר ממך, אולי תעזוב קודם. מה יש למהר? מה קרה? מלחמה? גם אם זה נכון בחלק מהמקרים, נתן לי יורם גבאי עוד משפט. אני יכול להעיד על לא מעט רפורמות שבהם קיבלנו ועשינו ורצנו. סיפורון, יורם גבאי, שהיה ממונה על הכנסות המדינה בתחילת שנות ה-90, היה שותף לרפורמה הנפלאה של פתיחת המשק ליבוא מתחרה. אז סמוך לכניסתי לתפקיד, הוא נתן לי מתנה. הוא כתב פעם איזה מאמר על המדריך למתנגד לרפורמות. יש לי את זה במשרד, אני אשמח. ואחד
אחת מההמלצות המרכזיות במדריך זה תגיד לרגולטור, חכה, מה הלחץ, תן לראות. אז בוא, אני חייב לך דוגמה הפוכה. רפורמת המודל החכם או מודל נוטה מגיל, אני אפתיע אותך, לא התחילה ברגולציה. ודורית יכולה להעיד שהגוף הראשון שהתחיל עם מהלך מיקוני מאוד כבד ולקח על עצמו את הצורך להבחין בין מדיניות השקעות לחוסך הצעיר לבין החוסך המבוגר לבין הפנסיונר, התחילה ביוזמה עצמאית לחלוטין שלנו, שהפכה להיות אחר כך חוזר שחייב את כלל המשק. וזה היה גם בשיח שוטף עם הרגולטור. אז למדך שעם הידברות ושיח נכון בין הגופים המוסדיים לרגולטור אפשר להשיג כמעט כל תוצר נכון. ואין לי, שוב, אני חושב שאני חולק מעט מאוד על התוצרים של הרגולטור בתקופה האחרונה. הקושי שנצבר אצלי הוא במידת הדחיפות והאינטנסיביות שבהם צריכים להתבצע. יש גבול לכולת העיכול שלנו כענף להקל את המהלכים המיקוניים, התפעולים הכבדים מאוד שמאחורי כל שורה פה. אני מדבר איתכם על עשרות אם לא מאות מיליונים של השקעות שנדרשות כדי להכין את הענף לעניין הזה, על זמן לא מבוטל שנדרש כדי לבנות את המערכים התפעולים והמשפטיים והשיווקיים והייעוציים שנדרשים כדי להוביל את כל המערכת הזו, וזה לוקח זמן. לוקח זמן, אני יכול להבין את הרצון לעשות את הדברים ומהר. אני חושש מהנזק שיכול להיווצר מהדחיפות והבהילות שיש לנושאים האלה. אני חייב לתת דוגמה. אתמול הייתי בחברת פארמה, מכשור רפואי מאוד מאוד גדולה ומוכרת. ושאלתי אותם, האם אתם מכירים את תיקון 12? ישבה שם סמנכלית כספים וסמנכלית משאבי אנוש. אני באתי למכור את התאחדות התעשיינים לצורך העניין ולספר לה על מה שאנחנו עושים. והם אמרו, וזה כבר 8 חודשים, החוק, נכון? משהו כזה? לא, לפני שזה תוקן. זה יצא לפני 8 חודשים. עכשיו, היה תקופה של חצי שנה שאף אחד לא הבין מה התיקון הזה רוצה ממנו. מה יצא התיקון, עבר בחוק, כולל חברי הכנסת שחוקקו אותו, ואמרו את זה לפרוטוקול ולדורית, שהם לא הבינו מה הם חוקקו בכלל. לא, אבל אמרה חבר הכנסת בירן, לפרוטוקול... רגע, רובי, אני מתנצל, אבל במדריך של יורם, אתה קפצת מהמלצה 1-3. לא הבנו, זה המלצה 3. יש המלצה 2 גם בדרך. לא, אפשר לקחת את הדיון למקום כזה, אבל מה שאני כן רוצה להגיד זה שאף אחד במגזר העסקי לא הבין את זה, לא במגזר, אפילו עורכי דין שהתבקשו לתת חוות דעת, קיבלנו 6 חוות דעת שונות. ואז פנינו להבהרות לרגולטור, לא קיבלנו את ההבהרות כפי שרצינו, ובסופו של דבר גם פה נסגר הסכם עם ההסתדרות, שבעצם אישר את הקו, ואכן אגף מתקן את זה. בוא נעבור לנושא. רגע, מה שאני רק רוצה רק לסגור את הנקודה. מה שאני רוצה להגיד, שחוסר הוודאות בתזזיתיות הרגולטורית הזאת, מחלחל גם למגזר העסקי. כלומר, גם מי שאמור ליישם את הרגולציה הזאת, לפעמים לא מבין ולא מצליח לעקוב אחרי ממשק מעסיקים וברירת מחדל ודברים מהסוג הזה. וזה בסופו של דבר פוגע גם בהתנהלות העסקית וביכולת לנהל עסקים בישראל. בוא נלך לעוד מישור, ופה דווקא אני אנסה טיפה לבקר את הרגולטור, וזה הנושא של שיתוף הפעולה בין הרגולטורים. יש לנו את המפקח על הבנקים, שמעביר את ההנחיות שלו, יש לו את המפקחת על ביטוח ושוק ההון, ויש את רשות ניירות ערך, והם לא תמיד מדברים באותה שפה. ואני רוצה להעלות נושא קונקרטי, ודורית גם נגע בזה, וזה הנושא של קופת גמל להשקעה. תיארת בצורה מאוד יפה את הנושא של פקדונות הבנקאים וכן הלאה, אבל התעלמת, אני חושב, בראבו. אני לא מצליח להבין, אבל למען הגילוי הנאות, פרופסור שמולי קאוזר הוא חבר שלי, אז אני יודע שהוא זה, אז אני רוצה רק לתת גילוי נאות, אבל עדיין זה שהוא חבר שלי לא אומר שהוא טועה. יש פה בעצם הנחיה שמפלה בין שני מכשירים. יש את מכשיר קרנות הנאמנות שאת לא נותנת לו את ההטבה המוצעת, שהוא אותו מכשיר בדיוק, ויש את מכשיר קופת הגמל להשקעה. אז או שלא תתני את ההטבה לאף אחד, או שתתני לכל המכשירים הדומים. אבל למה את זה ולא את זה? לא הבנתי. זה שאלה אליהם, כן. זה במדריך לתגובות למתנגדים. בכל מקרה, שאלתי, קודם כל לרובי, אתה פה לא מייצג את חברות הביטוח, אתה יש לך ראייה יותר רחבה.
אתה לא רואה בעיה בכך שנותנים הטבה יהודית לענף אחד, וכאשר ענף אחר חש את עצמו נפגע. זה שענף חש עצמו נפגע זה פחות מפריע, מה שמפריע זה בסופו של דבר על התנהלות השוק. כלומר, אם הממשלה רוצה לעודד אפיק חיסכון מסוים, אז זה בסדר שהיא מעודדת אותו, והיא נוקטת בהמון המון פעולות כדי לעשות את זה, תמריצי מיסוי ותמריצי משיכה ותמריצי מענקים וכדומה, כדי לעודד מקום אחד, ובמקרים רבים זה על חשבון מקום שני. אני לא רואה עם זה בעיה. אתה רואה הבדל אבל בין שני המקומות? לא. גם אני לא. וזו השאלה שלי. האם... אם יש הבדל בין שני המקומות? כן. Okay. אני יכול להצביע על כמה מהם. אני גם גדלתי בעולם של שוק ההון. אני חושב שריבוי מכשירי השקעה הוא טוב. ואם כמדיניות המדינה, הממשלה רוצה לעודד אפיק מסוים, זה ראוי, אני יכול להבין גם את העניין של המדינה להסיט כספים מהשווקים שבהם היא פחות רוצה אותם, כמו שוק הנדלן, ונתב אותם למקומות שבהם היא יכולה להפחית לחץ ולאפשר קיום... לא הבנתי, בקרנות נאמנות יש יותר נדלן? לא, אני אסביר לך איפה. למה להסיט את הכספים מקרנות הנאמנות לקופת הגמל להשקעה? מפני ש... מה האינטרס הכלכלי כאן? מפני שקרנות הנאמנות לא נתפסות כתחליף כלכלי הולם להשקעה בנדלן, מה שחיסכון ארוך טווח או קופת גמל יכולה להתאפס, ואתה יכול לשאול את הטעמים של הציבור בעניין הזה. אבל אני אסביר לך משהו שיש, לא קיים בקרנות נאמנות וקיים בקופות הגמל, וזה אפליה בין ערוצי הפצה. קרנות נאמנות מופצות אך ורק על ידי ערוץ אחד במדינה. רק ערוץ אחד, וזה הבנקים. קופות גמל מופצות על ידי ריבוי רחב מאוד של ערוצי הפצה. זה יכול להיות בנקים, זה יכול להיות סוכנים, זה יכול להיות יצרנים ישירים, זה יכול להיות הכל. ואני חושב שאם ירצו... מה מונע מהחברות הביטוח להפיץ קרנות נאמנות? אתה לא יכול, אתה כבול לסליקה אך ורק דרך בנק. אתה לא יכול שלא דרך חבר בורסה להפיץ קרנות נאמנות. אתה לא יכול למכור באופן ישיר לעמית. אם אני ארצה למכור לך קרן נאמנות, אני רק יכול להציע לך את זה דרך מודעה בעיתון, ופנה לפקיד הבנק כדי לרכוש את קרן נאמנות שלך. אני לא יכול לבוא אליך ולקחת לך צ'ק להפקיד בקרן נאמנות אצלי עבורך. אז שוב, אני חושב שכן צריך לפתוח את האפשרויות, גם הרשות צריכה לתת דעתה על הרחבת מגוון אפשרויות ההפצה של המכשיר הזה, ואני במקום הרשות הייתי אולי מבקש דרך, למצוא דרך לשפר את המוצרים שלי ואת ערוצי ההפצה שלהם, ולאפשר למוצרים אחרים גם כן להיות במדף הרחב ששוק ההון צריך להציע לאנשים. מה מונע מכם להקים חברות כרטיסי אשראי חדשות? חוק בנק ישראל. לדעתי כרגע האפשרות להקים חברת כרטיסי אשראי נתונה רק למי שיש נדמה לי, אני צריך לבדוק את דבריי, למי שיש נתון של רישיון של בנק. זה דבר של חברות ביטוח למיטב דעתי עדיין... לא, אני לא חושב שזה נכון. אני לא חושב שזה נכון. אני לא יודע, אני צריך לבדוק את הדברים, אני לא משפטן, לא מכיר את החקיקה בנושא הזה. להפך, במסגרת החוק של ישראכרט שאני הייתי מעורב בו, חוק ישראכרט הוא נקרא, כן? אבל יש, ניתנה אפשרות די רחבה להקים חברות כרטיסי אשראי חדשות, כולל סליקה. והאמת שהציפייה הייתה שחברות הביטוח ייכנסו לתחום. אני לא ניהלתי דיון מסודר בעניין זה, אני יכול אבל לעלות עכשיו כמה נימוקים שקצת מקשים על כניסה של חברות ביטוח לתחום כמו כרטיסי אשראי. תראה, גם ככה אנחנו מתפסים כקונגלמורטים, תראה זרועות כמעט בכל רחבי התעשייה הפיננסית, ולוסיף עוד תחום מהסוג הזה לסל שלנו, לא יודע אם יעשה לנו טוב. גם ככה אנחנו בפוקוס כרגע מאוד אינטנסיבי, גם של התקשורת, גם של הפוליטיקאים וגם של הרגולציה, והוספת עוד תחום פעילות כזה, מן הסם, לא יוסיף לנו הרבה... כבוד ביחס לתועלת שתצמח. זאת התשובה דבר, תהיה גם לא, אם אני שאל על פעילות עוד דבר, עוד דבר נוספות. בעניין הזה הוא שקשה מאוד, קשה מאוד היום להיכנס לתחום הסליקה כרטיסי אשראי הבנקאית, מפני שאופן ההצטרפות, אופן הסליקה, אופן החיוב, כל התהליך הזה שקשור בסליקת אשראי נתון כרגע בערוץ בנקאי מאוד מאוד חזק, מאוד דומיננטי, קשה יהיה להיכנס לשוק הזה עם חסמי הכניסה כל כך גדולים שיש בו, ולתפוס פה פלח מספיק רחב. ניסיונות אגב שנעשו בעניין הזה, גם שגורמים בינלאומיים להיכנס לתחום הזה, לא זכו להצלחה גדולה, ומן הסתם לא ראינו אנחנו איזשהו עניין עסקי גדול בתחום. והשאלה הנגדית, שבנקים יתחילו למכור מוצרי ביטוח? אם זה יהיה את המוצרים שלנו, אין לנו בעיה שימכרו אותם. עוד כמפיצים זה בסדר גמור.
כפיצים, אגב, היום הם משווקים ומייצים במוצרים שאנחנו מנהלים. הם משווקים קופות גמל, משווקים קרנות השתלמות, משווקים קרנות... גם את זה הם עושים, גם את זה הם עושים. אז הם שם. ואני חושב שככל שנרבה באפשרויות האלה, גם בתחום המוצר וגם בתחום המרוץ ההפצה, כולנו נצא נזכרים מכך. רובי? אני חושב שצריך לזכור שבסופו של דבר אנחנו 8 מיליון תושבים. כלומר, זה אי קטן שאין בו יותר מדי ביקושים. והשאלה אם המשק ריכוזי או לא ריכוזי, תמיד צריך להילקח תחת פרספקטיבה. כמה מחלבות צריך פה? 2 גדולות מספיק, 5 גדולות מספיק, לייבא בנוסף ל-2 גדולות, כמה בנקים צריך, כמה חברות ביטוח צריך, 5 זה, אמרה דורית, 5 שולטים על 97% משהו כזה. זה הרבה או קצת? 8 מיליון תושבים, סך הכל. ולכן אני חושב שהכל צריך להילקח בפרספקטיבה, ובעצם העובדה, נניח שחברות הביטוח כן היו יכולות להיכנס לשוק האשראי ולא עשו את זה, כנראה שהשוק תחרותי מספיק, ואין להם ערך מוסף שהם יודעים לתת, ואין את הקופון שהם יודעים לגזור משם, ובסופו של דבר יכול להיות שהמהלך של הפרדת כרטיסי אשראי מהבנקים, כשהוא יקרה עם 2 חברות, תחת הגנת ינוקה, בלי הגנת ינוקה, ובעוד 5 שנים יראו שהשוק תחרותי באמת דיו, תיכנס לחברות נוספות. חבר'ה, אני רוצה לתת הזדמנות לקהל לשאול שאלות, בבקשה. בנושא של הדמי ניהול, יש איזה דמי ניהול שמאוד מפריעים, שזה נקרא מההפקדות. בנוסף לדמי הניהול הרגילים, גם לוקחים על הפקדה וזה מגיע ל-6%. זה כאילו כפל מס. אפשר להרחיב על זה. אני מכיר את הנושא. זה לא כפל מס. דמי הניהול שאתה משלם הם עבורי שירות התפעול וה... פעילות שמתבצעת בקרן פנסיה, ויש הרבה, אני יכול לפרט לך רשימה ארוכה של פעילויות שמתנהלת סביב אותם דמי ניהול, שהם ההכנסות של החברה המנהלת של קרן הפנסיה. תחשוב על עמית חדש שמצטרף, שהצבירה שלו היא אפסית, ויכולת לממן עבורו את הפעילות, היא אך ורק מהגבייה השוטפת. אז אין ברירה, אתה צריך לקחת דמי ניהול מהגבייה השוטפת, כדי לממן עבורו את הדול, את הטיפול בתביעה אם יש, את הדיווחים, את המוקד, לכן אין ברירה. אז שוב, עבור עמיתים חדשים שאין להם צבירה מספקת, היא אפסית, אלה, זה מקור הכנסה היחידי שיש כדי למנת הפעילות עבורו. אגב, בהחלט, אם תשם לב למגמה, אתה יכול לבדוק שדמי הניהול הולכים ויורדים על כמה מישורים. האחד, באופן כללי, התחרות במשק מורידה, אצלנו במנור המבטחים פנסיה, הדמי הניהול הממוצעים הם פחות ממחצית תקרת דמי הניהול. כלומר, אם תקרת דמי ניהול היא 6% על הגבייה וחצי אחוז על, על הצבירה, הרי שאצלנו הם כבר קרוב ל-2.8 מהגבייה וקרוב ל-0.27 מהצבירה, שזה הרבה פחות מהאמצע. Okay. אז... שאלה נוספת? בבקשה. תמיד ימצאו מנהלים שכן יהיו מוכנים לנהל. אלו קיימים. אם תשאלתי מה אני מעריך, חלקם ישארו ויקבלו על עצמם את התקרה, חלקם יפרשו. ואנחנו כבר ערים לגל פרישה, לפחות במקום אחד שכבר בו זה התפרסם, והגל כזה כאן ילך ויגדל. והסיבה היא פשוטה, אלטרנטיבות. כל מי שיש לו אלטרנטיבה לקבל יותר או להרוויח יותר במקום אחר, יעשה את זה. אלא אם כן הוא רואה שליחות מאוד מאוד גדולה בעצם תפקידו. יש כאלה, וישארו כאלה. אבל אלה שהם מספיק טובים, ותמצא להם אלטרנטיבה במקום אחר, פשוט תפרשו לשם. אם זה בארץ, או אם זה בחול. כן, שאלות נוספות? בבקשה. רוצה לשאול? כן. מצד אחד, הגילו על המעשים, שאלה מצוינת, היית צריכה לשאול את דורית, מפני שאחת הטענות ששאלנו אותה זה איך לעזאזל אפשר לפקח על הדבר הזה, לטעמי, לא ניתן, יהיה קשה מאוד
להבחן את המקרים שבהם באמת זה מקוזז מדמי הניהול שמשלם העמית. זאת אומרת, המעסיק יצטרך לבדוק את זה. כן, זו אבל... זו אחריות של המעסיק. לי הצעות. אנחנו את שלנו עשינו, ירון. זה קשה מאוד ומסובך לפיקוח. אני חושב, אגב, אם הדורית הייתה פה, הייתי אומר לה את זה, זה לא מצב שהיא רצתה אותו, היא נקלעה אליו. כתוצאה מהפשרה שנרקמה בנושא הזה. אבל זה לא הייתה שאיפה שלה, לא לשם היא חתרה. כן, שאלה נוספת. אני רמזתי להם, הם לא כל כך... אני לא רמז, אז אני שואל, או אומר אפילו. אני חושב שבביטוח לפחות, אין עוד רגולציה, כי אני כאזרח מודאג, אני חושב שגברת סליקר עושה עבודה מצוינת. לפחות לפי מה שאני רואה בדוחות ששולחים לי פעם בשנה מחברות הביטוח. ולגבי הגבלת שכר הבכירים, לגבי הגבלת שכר הבכירים, שאני חושב שהבכירים מבחינתם ירצו לשמור על האינטרס של שכר מקסימלי, אבל עדיין, האם לדעתכם לא כדאי לפחות להפנות את זה או להגביל את זה לתוצאות של החברות? כי הרבה פעמים אנחנו רואים חברות שהבכירים שלהם מקבלים בתקופה יחסית קצרה של 5 שנים, שכר בסדר גודל של 10 מיליונים, שהחברה עצמה היא לפעמים על סף פשיטת רגל. כמו קבוצת פישמן, לדוגמה. רובי, אולי אתה תשיב לשאלה? כן, על העודף רגולציה אני אשיב. מה שמפריע בסופו, הצד השני של העודף רגולציה, הוא חוסר הרצון לעשות עסקים בישראל. ואת זה חשוב שנבין. עכשיו, אנחנו מרגישים את זה, אני אמנם עובד בהתאחדות התעשיינים, אני גם כלכלן של כל קונפדרציית נשיאות אלו. לא, אבל זה לא איום. זה לא איום, זה קורה. זה לא איום, זה קורה. זה נתון, אמפירית זה קורה. כלומר, אם אנחנו במדריך להתנגדות לרפורמה, זה היה כתוב בסעיף השני או השלישי, אנחנו נצא מישראל, היום אנחנו יודעים שזה קורה. אבל אתה רואה כל יום שהעסקים בחו"ל גם כן הם נופלים. לא קשור לנופלים או לא נופלים. אני יודע למשל לגבי התעשייה הישראלית. התעשייה הישראלית כבר 10 שנים לא צומחת בישראל. היא צומחת מחוץ לישראל. יש לנו גרף כזה, אנחנו קוראים לו גרף האימים. והתעשייה הצרפתית צומחת בצרפת, והתעשייה האמריקאית צומחת... התעשייה הגרמנית, האמריקאית... כל התעשייה בצמיחה במערב. זה לא נכון. זה פשוט לא נכון מה שאמרת עכשיו. התעשייה האמריקאית צומחת בקצבים של 5% עד 8% בשנה. בארצות הברית. למה? כי הם קיבלו החלטה להביא את התעשייה לתוך ארצות הברית. עכשיו יש שם גם את הגז הטבעי שעוזר להם. אני חייב לספר לכם, אולי בזה ברשותכם נסיים. לפני כ-13 שנים, ממש בתחילת כהונתי, גיליתי שהממשלה לא גובה חובות מבעלי ההון. התחלנו למפות את החובות, היא אפילו לא רשמה אותם דרך אגב. אגרות, זיכיונות, כל הנושאים האלה, מס גבו, אני מקווה. ואחד החובות הראשונים שמפינו ומצאנו היה של אליעזר פישמן. לא? סליחה, של... חוק עידוד? לא, של, גם זה, של אליעזר פישמן דרך חברות הכבלים, long story short, שלחנו לו מכתב שזיהינו חוב שהוא לא שילם, שהחברה שבשליטתו לא שילמה, ואנחנו מבקשים ממנו לסור למשרדנו, להסדיר את החוב, לא ענה לנו, שלחנו לו תזכורת אחרי 3 שבועות, לא ענה לנו, שלחנו לו תזכורת אחרי 3 שבועות, ואמרנו שמצאנו את הערבות הבנקאית שהוא הפקיד, ואנחנו מחלטים אותה. הוא בא. עכשיו, ושם הוא פחות או יותר ביקש שנלווה לו את הכסף חזרה ל-12 שנים. משהו כזה. תקווה שלא רק אני אלך, גם זה שאחריי אלך. לא משנה, כשדחינו את ההצעה הנדיבה, הסכמתי לפרוס לו את החוב ל3 צ'קים, אני יודע, 3 חודשים, לא יותר מזה. אז הוא אמר לי, אם יש לו אצבע בגודל של קילומטר בערך, בגלל אנשים כמוני, הוא וחבריו המשקיעים עוזבים את הארץ. הוא היה עוד יותר בוטה. אז אמרתי לו, תשמע אדוני, לפני 2 דקות חשבת אני מרכז השקעות, ישקיע בך לעוד 12 שנים. עכשיו אתה חושב שאני משרד העלייה והקליטה. אתה רוצה לעזוב את הארץ, תעזוב. אתה רוצה, תישאר, אני שווה נפש. אבל את החוב תשלם. אותה מידה אני אומר, מספיק עם כל האיומים האלה. ילכו, יישארו, ילכו. לפחות לגבי המקרה של פישמן, אם הוא היה הולך באמת ב-2003, יכול להיות שהבנקים היו חוסכים כמה מיליארדי שקלים, אבל על זה אנחנו נעזוב. ירון, מה שאני אומר שזה קורה, זה לא איום, זה קורה.
לא יודע, אבל זה נעשה אולי כנס אחר, נעשה על זה כנס אחר. ירון, ירון, אני חייב להגיד לך, הכל עניין של איזונים. זה נכון. זה למדנו כבר בגילנו המופלג, שצריך לדעת למצוא את הדרך. אבל אני חושב שאתם יצאתם מאיזון, ולכן אתם מזמינים תגובה לא מאוזנת. יותר טוב תיכנסו אתם לאיזון ותיאטרו את הסיפור. אז בוא תלמד אותנו מה צריך לאזן, ואנחנו מוכנים להקשיב. ובהחלט ללכת לקראת כל איזון סביר והגיוני. הצרה היא, הצרה היא שגם לא מדברים איתנו. הצרה היא שגם במערכת השיח שצריכה להיווצר עם המגזר העסקי, להשכיל בין רגולציה שחונקת לרגולציה תומכת. יהודה, בחייה, דיברו איתכם את ה3.5 מיליון שקלים. דיברו איתכם, שמתם על זה פס. לא, אתה... פחות בביטוח, יותר בבנקים, אבל שמתם על זה פס. גם אתם לא כל כך מדברים. לא, לא, זה לא נכון. גם אתם לא כל כך מדברים. אני במקרה... איפה חווית את זה? אני בעד עובדים. חווינו לא מעט חוויות במהלך ההתאגדות, וחווינו גם חוויות שאחרי, ואנחנו כבר אחרי הסכם. ולהגיד הידברות, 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 זו מילה מאוד... לא, ויש הסכם, הייתה הידברות. אחרי מאבקים... תראה, לצערכם, לא הייתם במנוע מפתחים, שם היה קיים הסכם וועד מזה שנים. זאת אומרת, אנחנו... לא ברחנו מהעניין. אנחנו מאוד מאמינים בהידברות, ואם תיקח את התקופה שבה התאגדנו והקמנו, יצרנו הסכם קיבוצי, שבתנו אולי חצי פעם בערך, כי באמת אנחנו מאוד מאמינים בהידברות. יחד עם זאת, לבוא ולומר שלמה להגביל לכם או כל מיני דברים מהסוג הזה, זה לא צודק, ואנחנו גם מאמינים בהידברות. אז כשאנחנו באים ומדברים איתכם על שכר של עובדים מאוד מאוד זוטרים, שהוא מאוד מאוד נמוך, אתם לא מוכנים להקשיב, אז גם פה אין כל כך עניין של הידברות. אז אל תתפלו אם בסופו של דבר באים אליכם בטענות על השכר המופקע, או ככה לפחות הציבור רואה את זה, אין מה לעשות. אתה ראית, אתה השוות את השכר המוצע של עובדי מגזר הביטוח לעובדי מגזרים אחרים? אנחנו לא מקופחים, כולנו, בסל הזה. אנחנו לא מקופחים. אבל, תראה, קשה לי להתייחס לסוגיה ספציפית, כשאתה אומר אתם, אז אני לא מתיימר לייצג את כל המנהלים בתעשייה, אני חושב שאנחנו בחלקת האלוהים הקטנה שלנו משתדלים להיות הגונים והוגנים גם עם העובדים שלנו ומנסים להיות רגישים לפערים. במיוחד אגב אני, בתפקידי כמנהל קרן פנסיה, שהוא סוג של מיזם חברתי יותר מאשר עסקי. חברים, אנחנו פשוט חייבים כבר לסיים. אנחנו נסיים, לא. אני רוצה להודות לחברי הפאנל המכובד. תודה רבה, רובי ויהודה, תודה רבה. יהודה הוא חבר ותיק של הקריה האקדמית אונו, כך שכל הביקורת שנשמעו בוודאי לא כלפה ולא כלפי מנורה, אלא באופן כללי לענף. תודה רבה.